שלום לכולם, ברוכים הבאים למפגש תעשייה מספר 95 עם האוצר והאמן דן אורימיאן מגלריית הקובייה פה בירושלים. אנחנו שמחים לארח אותך ומעבירה לך את השרביט. כשהייתי קטן, כשהייתי ילד, הייתי יכול לבהות שעות. לבהות שעות בתקרה, לבהות שעות בקיר, לבהות בתמונות שתלויות בסלון או בציורים אצל ההורים שלי בבית, ככה לשכב על הספה ולבהות, ולדמיין המון עולמות בתוך הדברים. כמו שילדים עושים. וידעתי להסיק את עצמי, מאוד מאוד יפה, יכולתי להסיק את עצמי שעות רבות בדברים קטנים, להקליט מוזיקה מהרדיו ולבד, להיות לבד ולהקשיב ולהחזיר אחורה, ולצייר ולבנות משחקים, להמציא משחקים. משחקי לוח נגיד, מין מונופול כזה של משהו אחר, של כל מיני ארצות אחרות, ולדאוג לצייר את כל הכרטיסים, ולצייר את הלוח, ולהמציא את הכללים של המשחק, בעצם לייצר את כל החוויה הזאת, ולבנות את העולם הזה, ואז גם לשחק בו, בסופו של דבר. לפעמים עצמי, לפעמים חברים. גבי קלזמר אומר לי בהצלחה, שזה כבר כיף. אז אני אומר לכם ערב טוב. עכשיו אני פה רגע צריך להתבלבל עם עצמי, אוקיי. וואו, הגענו לזה. אוקיי, אז ערב טוב לכולם. התחלתי באיזה פתיח דרמטי שאני מקדיש אותו לרחלי, שנמצאת פה, מנהלת הקובייה בהווה, על הבהייה קצת. והאמת היא שאני ממש צריך לראות מי נמצא. אני רגע אנסה לעשות כזה. אוקיי. רגע. מעט מאוד אנשים פתחו אבל את המסך. אני רואה כמה שמות מוכרים וכמה שמות שאני לא מכיר. חברים, אתם מוזמנים להצטרף אלינו ולפתוח מצלמות ולהיות איתנו. אני אשמח לפתוח, שתפתחו מצלמות, ככה אני גם אומר בזומים בקוביה. אני יכול לראות מי נמצא, זה בסדר גם בפיג'מות, זה ממש סבבה. אוקיי. דרור, אתה גם יכול לפתוח מצלמה. תענוג. יאללה, בסדר. טוב. אז ערב טוב, אני דן אורימיאן, ואני באתי לפה לסדרה של ביקורי סטודיו שהיו מאוד מעניינים היום, ועכשיו גם להרצאה קטנה, איזושהי שיחה או הרצאה על עוצרות. העוצרות שלי מרוכזת בקוביה, בית ספר לאומנות, בעמק המצלבה, ששייך למחלקה לאומנות של עיריית ירושלים, הנה הקטע הרשמי, ואני מנהל אומנותי בקובייה ועוצר ראשי של הגלריה. ואני אספר, זו הזדמנות בשבילי טיפ טיפה לעשות איזה מין רפלקסיה כזאת וקצת לדבר על בעצם על התהליך שלי, איך התגלגלתי לכל העניין של האוצרות ולהתרכז בשלוש תערוכות אחרונות. אני קורא להם מין טרילוגיה כזו שהאחרונה ממוצגת עכשיו בקובייה. ותוכלו לראות אותה, כמובן, ללכת לקוביה ולראות, לדבר אל הקיר. למעשה, הוידאו הראשון שראיתם, שעליו על גביו דיברתי, זה וידאו של שי ברייר, שהוצג בתערוכה בקוביה, בתערוכה הראשונה בטרילוגיה הזאת, שעצרתי ב-2018 וקראו לה אכזב. אז הוידאו הזה של שי ברייר הוא מתוך אכזב, ואני אחזור לדבר על אכזב בהמשך. אני אגיד עכשיו משהו שיפיל פה את אלינה מהכיסא, יש לי, הכנתי 100 שקופיות,
ראיתי שהגעתי ל-90 ומשהו, אז אמרתי, טוב, אני עוצר את זה ב-100, אבל זה, אני, וחלקם וידאוים, בקיצור, אני לא מאמין שנצלח את כל המאה, אבל אני אנסה לרוץ לפחות את ההתחלה. אז ההתחלה תהיה מין סקירה קצרה של דברים שקרו בקוביה מבחינת האוצרות, שהייתי שותף להם, ואז נגיע בעצם לדבר היותר מרוכז, על אותה טרילוגיה שאני קורא לה של תערוכות. אוקיי, אז אני מתחיל בזה בעצם שהקוביה היא קודם כל בית ספר לאומנות, של קורסים, הוא התחיל במוסרה כמקום להכשרת מדריכי אומנות, ופה אנחנו רואים בעצם כרזה, אתם רואים את זה נכון? כן. כרזה לתערוכת בוגרים כזו, של מסלול להכשרת מדריכי אומנות, ואני הגעתי בתור, אני צייר, הייתי פה בסדנאות האומנים 7 שנים, היה לי פה סטודיו, ובמקביל אני התחלתי ללמד ולימדתי גם שם במוסררה, והתחלנו שם בעצם, אני לאט לאט מעבר להוראה התחלתי להיכנס גם לאוצרות, פשוט רציתי לקחת יותר חלק, ולפעמים יחד עם עוד מורה או מורה, עדנה אוחנה, שהייתה שם גם מרכזת יחד איתי או מלמדת במסלול, התחלנו ליצור יחד תערוכות בוגרים, והדבר הזה היה שפשוף מאוד מאוד טוב של לעבוד עם תלמידים ולעצור להם בעצם מין תערוכה, עם כל המגבלות שבזה. בעיקר ההתעקשות על לקחת עבודה של תלמיד או בוגר כזה, בוגרת, ולמנף אותה, להתעקש על זה שהיא תהיה מוצגת בצורה הטובה ביותר, את זה אני גם חייב לעדנה, שהייתה עקשנית מכולם. וזו הייתה מין השתפשפות ראשונה שלי בעניין הזה של אוצרות, אוצרות של תערוכות תלמידים שכאלה. ב-2010 עברנו ממוסררה למה שנקרא היום מותג אז כקוביה, עם השם הקוביה, זה בעצם המשך של אותו דבר, אבל בשכונת ניות, וזה בעצם החלל, סיפרו לנו שיש גלריה בקוביה, המנהלת דאז סיפרה לנו שיש גלריה, באנו וראינו את הדבר הזה, וכמו הוועדה ממשרד התרבות שבאה לפני כמה שנים, שבאה ואמרה, אוקיי, אז איפה הגלריה? גם אנחנו נכנסנו בתור מורים, בתור המורים היותר, בוא נגיד, בכירים, או בתוך העניינים, נכנסנו לחלל הזה, אמרנו לה, אוקיי, איפה הגלריה? ואמרנו, זאת הגלריה. זאת אומרת, חלל המעבר של הקובייה, המסדרון שבעצם מחבר את חדרי הלימוד, זו הגלריה, אחרי ההלם הראשוני הבנו שזה המקום שבו נעצור את תערוכות תלמידים, זה המקום שאליו נעבוד עם כל הפתחים והמעקות והזהרות בטיחות וכו' וכו' וכו', משהו שהוא מאוד לא גלריה קלאסית, לא ווייט קיוב כזה, אבל יש לו את היתרונות היחסיים שלו, אור טבעי מדהים, קירות, הרבה מטראז' של קירות די גבוהים, ועם הדבר הזה הבנו שאנחנו צריכים לעבוד. זה אגב מבט על הגלריה מתוך הדמיית תלת ממד כזו שעשינו באחד התערוכות עם סמדר צוק הנהדרת מהנסן היום, אז פשוט אפשר לראות ככה בום את הגלריה מעל, אני אוהב את זה, נותן איזו תחושה של איך הגלריה בנויה, ובעצם יש את החלל המרכזי, כן, כל השדרה הזו, יש מסדרון שעולה למעלה, ומתוכו למטה, רואים את החץ שלי? כן? אוקיי? אני לא יכול, אני כאילו לבד בעולם. יאה! יש לי פה קהל מדהים. אל תשאלו. אז יש פה חדר קטן למטה, שזה הפך להיות חדר פרויקטים. זה היה ספרייה כשבאנו למקום, זאת אומרת, אמרנו, אוקיי, זאת הספרייה. והספרייה עמדה ככה, לא בדיוק נוצלה, ובאיזשהו שלב אמרנו, אוקיי, אנחנו רוצים שיהיה לגלריה אזור אינטימי יותר, אזור סגור, שאפשר לעשות בו דברים, ויותר ככה למסגר אותם. היה לי בראש את חדר הפרויקטים, נניח, של גלריה נוגה, שתמיד אתה בא לגלריה נוגה ומשהו בכלל מושך אותך לחדר פרויקטים, כי שם קורה איזה משהו מעניין וזה, אז לפעמים הוא הרחבה של התערוכה המרכזית ולפעמים הוא משהו אחר. אז זה נהיה חדר הפרויקטים שלנו וזו בעצם הגלריה. אני רץ. אוקיי, בשנת 2011 ראיתי שהולך ומפשפש פסטיבל מנופים, שהומצא כאן בסדנאות האומנים, הומצא בתקופה שלי, הייתה פה בסטודיו, אני הייתי שם בסטודיו, עשו לנו פה, הגיע פסטיבל אומנות, איך קראו לו אז? לי זוכרת, לא יודע מה, ואנחנו היינו מחוץ לפסטיבל, הביאו אמנים מתל אביב, מחול, לא יודע ממה, לא זוכר עכשיו את השם של הפסטיבל אומנות הזה שהיה, חגיגה, עשו את זה פה באיזה מבנה מסחרי, ואנחנו היינו מחוץ לזה, ואז אמרנו, ולי אמרה, מה זאת אומרת? אנחנו נעשה פסטיבל משלנו,
וככה התחיל העניין והתגלגל, אני מקווה שלי לא תסתור את מה שאני אומר, ויש לה אולי איזה רשומון אחר, ואז היה את הקטע שאמרנו, איך נקרא לזה? יש לי עוד את התכתובת, ולי נדמה לי, הציע מנופים. מה זה מנופים? הנה מנופים. אז מנופים נהיה מוסד מאז. בכל מקרה, ב-2011 באתי למנהלת האומנותית אז בקוביה, אמרתי, תקשיבי, תערוכת מנופים, אנחנו לא עושים כלום. היא אמרה, אתה רוצה? תעשה. סבבה, הייתי מורה לציור. ואז הייתי באיזשהו קשר, אני לא זוכר אפילו למה, עם גבי קריחלי, מי שמכיר, אומן מעניין, רב כישרון, רב פעלים, והייתי איתו באיזשהו קשר, ונפגשנו כמה פעמים, נדמה לי, הלכתי אליו לסטודיו בתל אביב, הייתי לו, ויאללה, אמרתי לו, גבי, בוא נרים תערוכה, אני עוצר לך תערוכת יחיד. ויאללה, בכיף, הוא זרם עם זה, וקראנו לזה It's About Time, הכל היה די מאולתר, די מהר, גבי בנה איזו קונסטרוקציה בחלל, וזו הייתה מין התנסות ראשונה, כשביום הפתיחה של פסטיבל מנופים, אני מוצא את עצמי יושב בגלריה, בלי גבי גם, שבאיזשהו שלב בא והלך, מין אירוע מוזר כזה, שאנחנו מציגים במנופים, אבל לא ממש שייכים לכל החגיגה, לא מבינים כל כך, גבי עצמו אני חושב חש נורא פער בין אולי דברים שהוא רגיל, למין איזה גלריה כזאת. אולי חצי מתנסית כזאת, משהו, התנהלות לא ברורה, איזה מין פערי ציפיות מאוד גדולים, ממין להרים תערוכת יחיד לגבי, לבין משהו שאיכשהו נופל בין הכיסאות, וזו ההתנסות ראשונה, שאני חושב שאחרי זה למדנו הרבה מאז, על העניין הזה של באמת איך לעבוד עם אומן, איך לעבוד עם אומנים, איך לנהל דיאלוג, איך לבנות את כל הדבר, מפרסום ועד כל החוויה בכלל, כל החוויה של עבודה מול אומן, אחרי לי מהנהנת, אז אני יודע שזה בסדר. מאז קרו הרבה תערוכות בקוביה, אני לא אדבר על זה עכשיו, הרבה תערוכות בתקופה, עוד פעם, שאני לא הייתי האוצר של הגלריה ולא הייתי מנהל שם. גם הרבה תערוכות סיום לימודים, אני פה במקרה שתי תערוכות דווקא האחרונות, מסלול לימודי עיצוב קריים, מסלול לימודי אומנות, אבל אני לא אתרכז עכשיו בתערוכות הלימודיות, אני אחזור לגלריה כמי שמציגה תערוכות חוץ, מה שנקרא, כן? תערוכות שעומדות בסטנדרט של משרד התרבות, ובעצם אני חושב שפריצת הדרך היותר משמעותית עם הגלריה, התחילה לפחות אחת מהפריצות בתערוכות של סלון הקוביה, שבטח חלק ממי, אני לא רואה את הצופים, אבל חלק מהצופים מכירים, גם מי שפה מהנהנים, ותערוכות שבהן בעצם יצרנו מין חגיגה כזאת של ציור. העוצרים היו אלה, כהן ונסובר ואני, זה היה בעצם מין יוזמה, ישבנו שנינו עם עוד חברה, לילי, ציירת, ואמרנו, מה צריך לקרות בגלריה הזאת? בא לנו לחגוג ציור, יש פה קירות גבוהים, אני חושב שלילי הראשונה שאמרה, בוא נריץ פה, בוא נעשה סלון, למה שלא תעשו סלון? כן? סלון? מעניין. ככה התחיל הטירוף, בעצם עשינו שלוש סלונים מ-2015 ועד 2017 ואז 2020. בתערוכות האלה הציגו כל פעם בין 160 ל-180 אומנים ישראלים מכל הארץ, אומנים ותיקים, אומנים צעירים, הכל עבודות חדשות, שנתיים, שלוש אחרונות, ועדה אומנותית שבוחרת, ואחרי הפעם הראשונה, הטירוף של הפעם הראשונה, כבר למדנו קצת יותר את העבודה, וככה זה התקדם הלאה. התערוכות האלה, בעצם מה שהיה בהם הכוח שלהם, זה חשיפה לקהל מאוד מאוד גדול, שמגיע לקוביה, מתחיל להכיר את הקוביה, גם חשיפה לאומנים. אומנים צעירים מציגים לצד אומנים ותיקים, אפשר לראות קיר כזה באיזשהו סידור, אני לא אכנס לזה עכשיו, לא ארחיב על זה הפעם, אבל סידור שלוקח השראה מהסלונים הפריזאיים, לפי א' ב' של שמות משפחה, וכו' וכו', כאילו נטול היררכיה פחות או יותר, אומן ותיק לצד אומן צעיר, כל החוויה הזאת, בניית קומפוזיציות על הקירות, מתוך הא' ב', וזה סוג של באמת חגיגת ציור שאין בה, אין בה אלה מבצלל וזה מהמדרשה, והוא מבוגר ג'רוזלם סטודיו סקול, אלא יש איזה מין חיבור שרואה ציור. אז אולי כולנו היינו מעדיפים לראות איזה, לא יודע, רוטקו אחד, איזה קופפרמן אחד, על
קיר מול ספסל, לשבת מולו באיזה מדיטציה, אבל פה זה משהו אחר. פה אנחנו באמת באים לאיזה מין מפגש, מפגש ציור מאוד גדול, וזה מה שהתערוכות האלה היוו. מעבר לזה, התערוכות האלה הזמינו הרבה אירועים בתוכם, הפנינגים כאלה, שיתופי פעולה, במקרה הזה שיתוף פעולה עם הזירה הבינתחומית. מי שמכיר אותי יודע קצת שיש חולשה ואיזשהו גם עבר בעולם התיאטרון והבמה, וגם באמת אהבה למוזיקה ולערבוב של הדברים ואיזשהו חיבורים כאלה או אחרים, גם אם זה בתחום המסורת, ציור לצד מופע, לצד מוזיקה. אז באמת הדברים האלה התחילו להתרחש בתוך התערוכות, שיחי גלריה וכולי. וזה באמת כבר הסלון האחרון, סלון דיוקן, שעסק נטו בדיוקנאות. נדמה לי כ-180 דיוקנאות מכל הארץ. ופה זה מופע של יוסי ברג ועודד גרף שקרה בגלריה. אז התערוכות האלה באמת איזה סוג של חגיגה וחשיפה מאוד גדולה. ואיזשהו פורמט שחוזר על עצמו, זה משהו שגילינו שיש בו הרבה כוח. פורמט שחוזר על עצמו, ואנשים כבר מחכים לו סוג של ביאנלה קטנה כזאת, מיני מיני מוזיאון בירושלים. עוד פרויקט כזה היה פרויקט של אספנים, תערוכה גדולה שגם כן אלה ואני עצרנו, יזמנו ועצרנו, תערוכה שבעצם הביאה אומנים או סמי אומנים ואוספים שלהם, אוסף תקליטים, אוסף חפצים, אוסף רישומים מחדר המורים של בצלאל, של טולקובסקי, זאת אומרת, ממש מין אוסף דגלים ואוסף מכוניות של ז'אק פימה, שמציג עכשיו בווילה, שהוא בעצם היה גם הטליין הראשי של התערוכות שלנו, אז פתאום הוא נכנס גם בתוך הדבר הזה עם האוספים שלו. ופה באמת איזו תחושה כזאת שאנחנו מכניסים עוד פעם לתוך הגלריה הקטנה העירונית, משהו שקשור לדופק של מה שקורה עכשיו בחוץ. גילינו בדיעבד שזה שנתיים אחרי, שנתיים לפני כן, נדמה לי, הייתה בברביקן בלונדון תערוכה גדולה של אוספים, דיברו עליה הרבה, של אומנים מוציאים את האוספים שלהם החוצה, ובכלל כל העניין של אספנות וליקוט וכל הדבר הזה וההוצאה של אוספים, גם היום במוזיאונים, בעצם ההצפה של האוספים החוצה, אז יצרנו איזה מין וריאציה שלנו על הדבר הזה. וואו, זה עמוס, אה? יש לי המון, עוד לא הגעתי לדבר המרכזי. טוב, נראה מה נעשה, אוקיי. צריך לראות איך אני בזמנים, אוקיי. בכל זאת, גלריה שפועלת בתוך בית ספר לאומנות, ואחד הדברים שככה הרגשתי באיזשהו שלב, שצריך לתת גם ביטוי למקום הקרמי, שהוא היה כאילו רחוק ממני, העיצוב הקרמי, לא כך הכרתי, לא הייתי מיודד יותר מדי עם הנושא הזה, ובאיזשהו שלב כן הרגשתי, גם נכנסתי קצת יותר לעומק הדברים, התנסיתי בעצמי באיזשהו, בעשייה קרמית, ויחד עם ססיליה לינדה צרתי את הארוחה שנקרא הרחש, שרצתה להביא את המקום הקרמי מתוך איזה מקום מאוד מאוד חווייתי, לקחת את הקרמיקה לאיזה סוג של, גם סוג של חגיגה ומפגש, אפילו קצת תיאטרלי, שלוקח באמת אפילו עבודות של קדרים, קדרים במובן הקלאסי, ואיכשהו מציג אותם כחלק מעולם, כחלק מאיזשהו עולם חווייתי. אז זה אפשר לראות רק איזה סרטוטים כאלה, ניסיונות ראשונים שלי, לנסות לדמיין דברים בגלריה. אני מדבר עוד פעם על ההשתפשפות, על ההתנסות, איך לפצח גלריה, איך לפצח איזשהו סוג של חלל שהוא לא קל לפיצוח. ופה באמת האסטרטגיות הן אסטרטגיות של הצפה ושל חוויה כזאת, עד כמה שאפשר טוטלית. זאת הדמיה שעשיתי בפוטושופ, אחי, זה דמיינו גשר בגלריה שעליו יעמדו קדים, קרא הזה קדים של גורין בר, כן, פשוט צילום משוכפל, ו... המשכנו לדמיין, פה אפילו אפשר לדמיין מהגשר את ה... עשיתי מין כאילו אלומת אור כזאת של ההקרנה של רחלי על הצלחת, ועוד עבודה של בתיה מרגלית. הכל פה בעצם, כן, מצד שמאל קובייה שקופה עם קד של נדב דרוקר, איזשהו ניסיון לדמיין את זה בגלריה, וזה מה שקרה בסוף. זאת אומרת, זאת הגלריה, תערוכת רחש מאוד צבעונית, מין ג'ונגל מוזר כזה, אבל הפנטזיה, לזרוק עם איזושהי פנטזיה על חלל,
ועל חוויה, ואז באמת ללכת בעקבותיו. אחד הדברים שאופיינים באמת לקוביה, זה שאנחנו צוות קטן, מצומצם, שבעצם עושה הכל, עושה הכל. צבענו ביחד את הקירות עד הכל, מהבורג הכי קטן ועד הצביעה ודרך ההובלות והתאורה, הכל בעצם מין שיתוף פעולה של, של מעט אנשים שצריכים להעיף את הדברים קדימה. אלה עבודות של סיסיליה, האוצרת, שגם הציגה את הקדים שלה בתערוכה. ושוב, המקום הזה של להגשים משהו, אז מצד שמאל זה עבודות של מאיר אונה בסטודיו שלה, מצד ימין זה, זה הדמיה של איך הם ישבו באותו חדר פרויקטים, וכאן זה, זה ההגשמה של זה, צילום כזה תוך כדי, הגשמה של לנסות באמצעים די פשוטים לייצר איזה מין תחושה של איזה חוויה אלמוגית כזאת בתוך החדר פרויקטים. אוקיי. פה אנחנו רואים, אני אגיד בקצרה, מצד שמאל מיצג של שני רכס, שהייתה בוגרת בצלל טריה, והוזמנה להציג, וברגע שהבנתי שגם אח שלה, שאח שלה הוא ביניה רכס, אומן סאונד ששמעתי עליו עוד ממזמן, אז גם נוצר קשר עם ביניה, ורואים אותו פה מצד ימין עובד, הוא עבד בלילות לחבר רמקולים קטנים לחלק מהכלים בחלל, שהם בעצם ישמיעו מין דינדון כזה פעמונים, מין סאונד בתוך התערוכה, פה נכנס גם באמת החיפוש אחרי הסאונד, זאת אומרת, איך החלל מצלצל, איך החלל נשמע, מין משהו שהלך ונהיה יותר עירני עבורי. אתם בסדר? אוקיי. אין לי מושג באיזה שקופית. אוקיי. טוב. אז הגענו בעצם לתערוכה הראשונה בטרילוגיה. כל מה שראיתי עד עכשיו, היו עוד הרבה תערוכות, חלק אני עצרתי, חלק עוצרים עורכים, חלק מורים מהקוביה, אבל הגענו בעצם לתערוכה הראשונה שהיא מין כזה בייבי שלי, התערוכה נקראה אכזב. אני מראה את בעצם את ההזמנה, את הפוסטר, חשבתי שהיה לי מין מחשבה כזאת שאני אעשה איתכם מין קריאה אוריינית בציבור, שננסה להגיד מה ביחד, אבל אני לא יודע אם מישהו יכול לדבר ולשמוע אותי ואתם, מה הפוסטר הזה אומר, מה הוא משדר, זאת אומרת, מה אפשר ללמוד ממנו על הרצון של התערוכה או על הרצון האוצרותי. אני לא יודע אם נעשה את זה, לא יודע אם זה אפשרי. שאני ארוץ הלאה, שאני פשוט אמשיך. כן, שואלים אותי אם לזרוק דברים, עמוס אמר לי להגיד מה אומרים פה, כן. אם עולה משהו, לא יודע, צ'אטים, אני יכול לראות משהו? לא יודע. צ'אט, מישהו ראיתי, יש צ'אט, וואו. טוב, זה משהו אחר. משהו ארץ ישראלי כזה, כן? אומרים, אומרת. עוד משהו שעולה? אני חושב ש... קודם כל, העבודה שאנחנו רואים פה זה עבודה של שרון יערי, כן? זה צילום של שרון יערי שבעצם מוצג מודפס בגלריה, מתוך סדרת עבודות שאז הייתה לדעתי די חדשה, אני חושב לא רואה את השנה מולי, אולי בת שנה או שנתיים של צילומים מתוך חינוך לידיעת הארץ, שקופיות של חינוך לידיעת הארץ כאלה לחיילים, סדרה של עבודות ששרון עשה, אז בעצם... גיליתי איתו בסטודיו, זאת אומרת, הייתי אצלו בסטודיו והתחלנו להסתכל על הדברים וראיתי את הסדרה הזו של אירוס החרמון, ואולי עוד מעט נגיע לזה ונרחיב, נראה אם יהיה זמן. בכל מקרה, אז יש פה תערוכה קבוצתית של 8 אומנים, גם כאן אולי חלקם מוכרים יותר, חלקם פחות, בשדה הקטן שלנו. אני חושב שעוד פעם, הדימוי הזה לפחות מעביר איזה משהו באמת, אמרת, ארץ ישראלי, משהו נוסטלגי קצת, כמובן, עם הדבר הניחוח הישן, המאדים המציב הזה. כמובן, עוד פעם, הכותרת, כן, אכזב, אכזב, אכזבה, שנהפכה להיות הכותרת של התערוכה, היא לא הייתה הכותרת המקורית. הכותרת המקורית וגם ה... אני מרגיש שזה כאילו ליודעי אלה שרוצים ממש להעמיק בה.
ניואנסים. היא הייתה, ועדיין, התיקייה במחשב שלי נקראת אנטומיה של גשם. ואולי הקשר בין אכזב לאנטומיה של גשם, הוא דיבור על איזשהו מצב שקשור בטבע, אכזב, נחל אכזב, כן? למצב פנימי, כן? איזשהו מצב נפשי. גם אם אנחנו חושבים על אנטומיה של גשם, כן? אז גשם ואנטומיה. זאת אומרת, אנטומיה במובן המצב הפיזי, כן? איך הוא משפיע, איך הגשם משפיע פנימה. או בכלל, מהו הביטוי הזה? למה קוראים לנחל אכזב בעברית? כן? הכותרת הזאת עלתה משיחה שלי עם שרון יערי, שלגבי צילומי הנחלים שלו, השיטפונות או של נחלי אכזב, הוא העלה את העניין הזה לגבי המילה הזו. ובאמת, עוד פעם, באנגלית אכזב, אמרתי את זה כבר, זה seasonal river או משהו כזה, עונתי, הוא בסך הכל עונתי, אבל פה בארץ הוא מאכזב, כן? זאת אומרת, יש איזה עניין עמוק, כן? עם המילה הזו, והצליל שלה, כן? והשורש שלה, שתפס אותי מאוד. למה אנטומיה של גשם? למה זו הייתה המחשבה הראשונה? בואו נראה. אוקיי. אז הכותרת אנטומיה של גשם היא באה ממחזור שירים של משורר יאיר הורוויץ, שאז גם גיליתי אותו סביב אותם שנים, יצא לו איזה מין אנתולוגיה, מין אוסף של כל השירים של יאיר הורוויץ, והיה מחזור שירים שנקרא אנטומיה של גשם, והורוויץ עסוק מאוד בשירה שלו בעניין הזה של הוא מדבר הרבה על טבע ועל תופעות טבע ועל שמש ועל אור, אבל אני אתן רגע איזשהו ציטוט שלו. הורוויץ אומר, בשיריי אין נוף ואין טבע, וכמעט אין אזכור גיאוגרפי. כל הנופים הם תיאור של מצבי כאדם. אין בהם שום דבר העומד לעצמו כטבע. זה לא מעניין אותי. אם אני כותב אבן, אני לא מתייחס לאבן כאבן, אלא שאני נמצא באיזשהו מצב של אבנות בתוכי. והמקום הזה מאוד עניין אותי. זאת אומרת, המקום הזה של איזשהו כמיהה החוצה, אבל איך החוץ כל הזמן משתקף בפנים, והפנים משתקף בחוץ. אנחנו רואים אותו כאילו בתוך הטבע, ובתוך כאיזשהו מצב נפשי כזה, מצב מנטלי. אז אתם רואים, נכון? אתם רואים את השיר של הורוויץ שאני מצטט פה, הבית, בשיר הזה מתייחס הורוויץ לתופעה של הבית. אני לא אקרא את כולו, אני מרגיש קצת שאנחנו קצרים. אני אתחיל אולי, אני אולי אקרא חלק. גם אם הקיר, התקרה והרצפה הם מחומרי מילים וחלום, אקראים בית. אשר כל שניתן לו לצפות מעבר לעצמו, הוא אף אל תוכו פנימה, הוא כה שונה. אני מדלג. קירות אלו לעולם אינם נשלמים, אך כחומת מבצר הם לכאב עמום, בודד, המאיים להאפיל. הורוויץ בעצמו, הוא משורר מהדור של, הוא היה חבר של יונה וולך וויזלטיר, והוא נפטר מדום לב, בהמתנה להשתלת לב, והוא עסוק מאוד בשירים שלו, גם בעניין הזה עוד פעם של המצב הפנימי, לעומת המצב החיצוני, גם במחלה שלו, כן? החדרים של הבית זה חדרי הלב, הלב החולה, וכל הדינמיקה הזאת, כן? איך מילים מתארים את החוויה הזאת, אותי מאוד עניינה, ואני חושב שבאיזשהו מקום התחלתי למצוא ולחפש אותה ולמצוא אותה גם בתוך עבודות שלאט לאט הצטברו סביב התערוכה. אז אני אראה רגע וידאו של עינת אמיר, שנקרא, אני חושב שהוא נקרא אותם שמיים, נדמה לי, כן? הספסתי את המקום הדף, אני אראה אותו רגע ואני זכר. אז
אוקיי. תוך כדי שהווידאו רץ, אני אגיד כמה מילים. זה וידאו מאוד אינטימי, מאוד שקט, שהוקרן גם בעצם על מסך באופן כזה. וגם הווידאו הזה, בעצם, הווידאו הזה צולם, בעצם הוא מורכב משני חלקים. החלק העליון שלו צולם של שמיים בגרמניה, והחלק התחתון של אגם בשוויץ. השמש מבעד לעננים, השמש משתקפת באגם. ואותי הוא סקרן גם עוד פעם מאותו חיבור, לאיזושהי חוויה של איך מתוך הבית משתקף איזשהו, כן, איזושהי כמיהה לטבע, אבל עדיין מתוך הגג של הבית, אנחנו רואים את הצורה הזאת למעלה מתוך עליית הגג. והוא התחבר לי מאוד לעינת, שמאוד הייתי איתה, למדנו ביחד במכון קרם, ועינת כל הזמן עשה לרזידנסיז. זאת אומרת, היא הייתה הרבה מטיילת ועושה אומנות בכל מיני מקומות, מין רזידנסים קצרים באירופה, ואילו דוגמת כל מיני רגעים כאלה, רגעים של איזושהי התבוננות בנוף, ומחברת אותם אחר כך לסוג של תצרפים כאלה. אז זו העבודה הזו. עוד פעם, אותו עיסוק בחוויה פנימית, כאילו שמשתקפת באיזושהי חוויה חיצונית. אוקיי. אלה עוד עבודות של עינת אמיר שהוצגו בתערוכה הזאת. מצד שמאל, הכל ממקומות באירופה. מצד שמאל מין בריכה, שקף של בריכה שהיא רוקנה אותו מתוכנו באמצע, גזרה את תוכו, ומצד ימין איזשהו אגם עם תנועה של רכבת שעוברת בו, וסירה שעוברת בו, איזה מין מחזוריות כזו שרצה בלופ, ובעצם עוד פעם לא מובילה לשום מקום, כן? מין מבט כזה שהוא בעצם תקוע בתוך איזה מחזוריות, תקוע בתוך הזמן של עצמו. אוקיי, אני עובר פה לעוד אומן מהתערוכה, אומן שמשתתף פה, אנחנו רואים אותו, את אורי ארן. הרבה באמת, אני חושב שהרבה מהאומנים שרציתי או חשבתי לעבוד איתם גם קשור, או לפחות סקרנות ראשונית, הרבה באה מאיזשהו רגע של היכרות או איזושהי היכרות אישית שלאט לאט הצטברה על איזשהו סקרנות גדולה ורצון לשתף פעולה. עם אורי הכרנו עוד מזמן שהיה בצלאל, שמרנו ביחד בגן חיות, ואחר כך הקשר שלנו התנתק, הוא המשיך בצלאל, הוא למד בקופר, עשה חילופים, נסע לניו יורק, שמעתי משהו על זה שהוא למד בקולומביה, אני נסעתי לחילופים, נפגשתי איתו לרגע, ואז לאט לאט זה התפעד, ובדיעבד, כמה שנים לאחר מכן, התגלה לי שהוא מציג בכל העולם, שהוא אומן מאוד מאוד מצליח, ואיכשהו נוצר איזשהו קשר. והסתקרנתי מאוד מהווידאוים שלו, מעבודות הצבא שלו. וזה פה בעצם זה פריים מתוך אחת העבודות המוקדמות שלו, ופה אנחנו רואים בעצם דוגמה לעבודה אופיינית של אורי, זה מין מבט על שולחן, שולחן שעליו הוא בעצם מייצר קומפוזיציות של כל מיני חפצים, רדי-מייד מטופל, ואחד הדברים שתפסו אותי מאוד בזה, זה שמאוד התחבר לי, זאת האמנות הגבוהה שהוא עושה, האמנות המורכבת מאוד, שהוא מציג, בעצם התחברת לי מאוד לחוויות כמו שאני מכיר אותו, כן, מהבית לצורך העניין, האסתטיקות הקטנות, המשחקים הקטנים על השולחן, ואורי בעצמו מספר בעצם על שהחוויות או השולחנות האלה שהוא בונה מאוד קשורים אצלו לתקופת היותו תלמיד, עוד בבית ספר, כן? כל מיני משחקים שקרו על שולחנות, משחקים טבעיים של לקשקש משהו על שולחן בזמן שיעור, כל הדברים שקורים תוך כדי, כן? מין הצטברויות של אירועים קטנים. כשאתה יושב ליד תלמיד ויש ביניכם איזה מין מישהו עושה קו בשולחן ומייצר איזה חיץ בינך לבינו, ונוצר איזשהו אירוע חברתי, כן? של איזה מחיצה. והדברים האלה הלכו והצטברו אצלו באמנות לאיזושהי מורכבות מאוד מאוד גדולה ומעניינת.
בסופו של דבר, בדיאלוג בינינו, רצינו להציג עבודות וידאו שלו, שתי עבודות וידאו באכזב. אורי אמר לי, תקשיב, תשיג מוניטור, זה צריך להיות מוצג במוניטור. אם אין לך איזה חדר, שיהיה במוניטור. זה עבודות של וידאוים של 4 על 3 בפורמט, אמרתי לו, אז מה זה מוניטור? עוד פעם, חדוות הגילוי של עוצר בתחילת דרכו. הקופסה הזאת שהייתה משמשת לעריכה, לאולפנים וכו'. בקיצור, אני הייתי באיזה מרדף, ופה נכנס העניין של העוצר כמפיק, כי אין מה לעזור, אתה גם וגם וגם, כל מי שעצר יודע. אז בעצם המקום הזה של חיפוש אחרי הקופסה הזאת, איפה אני משיג עכשיו דברים כאלה, בסופו של דבר מצאנו, כן, והשגנו זה, והודעות, ואיזה פח שזרוק בפתח תקווה, מישהו השאיר שם 4 מוניטורים, ונוסעים לקחת, ובאמת העבודות, שתי העבודות הוצגו בשני מוניטורים, ואני אראה רגע עבודה, את העבודה השנייה, שנקראת I love you. בסרטון הזה בעצם רואים את הדובר, כן, לא רואים מי זה, זה אורי, יושב ומשחק עם החיות האלה, ובעצם הוא נותן לכל אחת מהם מין קטלוג עם איזשהו סנטימנט. מסתכל על אותו לוויתן צעצוע, I love you. וחיה אחרת תהיה, מה אומר שם אלינה? I care for you, או משהו כזה, and I think you'll understand. והוא חוזר, הוא כל פעם מוציא אותך, ואם זו אותה חיה, אז הוא מסדר אותם לפי סדר, אלה I love you, אלה משהו אחר, ומצד אחד באמת סרטון, בסופו של דבר לא יעזור, מאוד רגיש, שעוסק באיזשהי סנטימנט, באיזושהי האצלת רגש על אובייקט, מדבר הרבה על אולי על מה שאורי, אני חושב, עוסק בו הרבה, יש לו הרבה עבודות שעוסקות בחיות, ראינו קודם את הצילום שלו, אוחז את הכלב ובוכה, ההצלה של רגש על איזשהו אובייקט, במקרה הזה חיות, והיכולת שלנו, כן, להגיד, זו חיה, good dog, bad dog, כן? האפשרות בעצם לקטלג, או הצורך שלנו, כן? לקטלג, לדעת מה טוב, מה רע, ופה עוד פעם, מבחינתי, חוזר העניין הזה של איזשהו שימוש בפנטזיה על טבע, כן? בפנטזיה על טבע לטובת איזשהו רגש אנושי, של אותו בן אדם שיושב סגור עם המחשב, מסך המחשב, ומצליח לייצר איזה מין עולם פנימי סגור כזה, עם איזו חוקיות משלו, עם איזשהו, איזה, אני יודע, טקסונומיה כזו, משהו בכיוון הזה. אנחנו נמשיך עם עולם המים, ואנחנו בעצם חוזרים לשי ברייר, זוכרים, התחלנו מהמסך הכחול, אז המסך הכחול הוא בעצם כיסוי ברזנט של בריכה, שהיה תלוי במושב ששי גדלה בו, לצד אותה הבריכה, שהיא זוכרת עוד מילדותה. שי ברייר, ראיתי בעצם את העבודות שלה בתערוכת סיום בבצלאל, ושמרתי את כרטיס הביקור, זאת אומרת, משהו שם תפס אותי מאוד, מחלקה לצילום, דיברתי היום פה עם מיכל הרדה, שלמדה במחלקה לעיצוב קרמיה, ולציגה מין מגירות ואוסף של אובייקטים שהיא בנתה ממנו עץ במחלקה, בפרויקט הסיום של המחלקה לעיצוב קרמי. הרבה פעמים אנחנו זוכרים, לדעתי, בתערוכות, או לא יודע, אצלי לפעמים יש משיכה למה שקצת חורג ממה שכביכול גבולות המחלקה הסגורה, אני אקרא לזה רגע. אגב, אורי ארן, הוא בוגר המחלקה לעיצוב גרפי בבצלאל, ובתערוכת הסיום שלו הוא הציג בטטות בתוך מים ונביטה שלהם. אז שי ברייר הציג גם המחלקה לצילום מיצב, כן? הצבא, עם פודיום מנצחים כזה, בגודל טבעי, בגודל פודיום מנצחים, עשוי מאדמה, מן יציקת אדמה כזאת, וצילומים, וידאוים, ואיזה סוג של צביעה על הקיר, מה שאתם רואים על הקיר, הפס השחור הזה הוא בעצם אותו סימון של הבריכה, שאנחנו רגילים לראות אותו על קרקעית הבריכה, סימון מסלולים, ומשהו באווירה שהיא יצרה מאוד תפס אותי, ועולם המים הזה, ואיכשהו הוא הלך איתי עד שהגיע אותו אכזב, כן? והדברים התחברו. פה בעצם אנחנו רואים צילום של מדליה
של מדליה, שי הייתה, סליחה, לא אמרתי, שחיינית תחרותית. דבר חשוב, שחיינית תחרותית, ובעצם אני חושב שפחות או יותר עם בצלל או לפני זה, היא עזבה את זה. ומה שנשאר זה אותם מזכרות, כן? המדליות, הפודיום מנצחים הזה, כן? העניין התחרותי, ושי בעצם פירקה אותו לגורמים והפכה אותו למין מין סימני שאלה כאלה, כן? על כל המהלך הזה, על כל ההישגיות הזו, פתאום דברים נראים אחרת. אז אותה מדליה קטנה הודפסה בגדול, זה אותו שחיין ברונזה כזה. פה אנחנו רואים בעצם את הכניסה לתערוכה, ואת מה שהיא עשתה בבצלאל, היא שחזרה את אותו פודיום מהאדמה בכניסה לתערוכה, הביאה סכים, נדמה לי, מהמושב שלה או ליד, סכים של אדמה, בעצם יחד איתה עזרנו לבנות מחדש את אותה יציקה, ופתאום אותם אלמנטים של בריכה של המדליה, הפס הזה של המחלק מסלולים הזה, כן? הסימן לחלוקת המסלול, התחילו להתפזר בתוך הגלריה ולהשתלב יחד עם עבודות אחרות. אז אפילו הייתי אומר שרמת הפירוק הייתה גדולה יותר, וזה הופך להיות איזה מין משחק בין כל האלמנטים. זהו, מה שאני חשבתי שיצא מאוד עמוס בחלל וריבוי עבודות, בסופו של דבר יצא כזה מין, איך להגיד, קומפוזיציה כזו, די עדינה, שדברים איכשהו משחקים אחד ביחס לשני. אין לי, אגב, צילומים מאוד מאוד טובים מהתערוכה הזו, שמתי לב, אז הבאתי ככה כמה ממה שיש. במעלה הגלר היו בעצם כמה עבודות וידאו של שי, שבהם היא בעצם עושה מין פעולות פרפורמטיביות כאלה, בבריכה ריקה, עוד פעם נחזור אל האכזב, כן, אותה בריכה ריקה בחורף, כן, שמרוקנים אותה, ובעצם מבצעת כמה פעולות פרפורמטיביות, אני אראה אולי איזו הצצה, אני מקווה שתראו, לאחת או שתיים. יש סדרה שלמה, מתוכה הוצגו נדמה לי שלוש בגלריה. אני אגיד באמת שמצאתי את עצמי, כשהכנתי את המצגת, קצת נשאב לחזור לאותה תערוכה ראשונה. אני לא יודע איפה זה פוגש אתכם, הקהל, אבל מבחינתי זה היה מעניין לחזור לאותם חומרים, ומשהו שהיה מבחינת המינונים והאופן שבו הוא עבד, מבחינתי, רציתי להגיד את המילה מדויק, אבל צריך להיזהר, הוא מדויק. שאלתי את שי, עכשיו יצרתי את הקשר, שאלתי אותה אם היא יוצרת בימים אלו, אני חושב שקצת פחות, וילד, ועניינים, ופה ושם, ואני חושב שהיה משהו בעבודות שלה, בצורה מאוד, במקום המאוד ראשוני והפשוט, שעבד מאוד יפה, ויכול להיות באיזשהו מקום שגם הוביל אצלה סגירת מעגל כזאת, לאיזה ריקון של לפחות הפרק הזה בחיים, ואחרי זה צריך אולי ממקום כזה לצאת לאיזשהו, לאיזו הרפתקה אחרת שאולי עדיין לא יצאה אליה. להמשיך עד סוף הוידאו? אוקיי, בוא ניתן לכם לראות את זה, בינתיים אני אתכונן הלאה.
עוד דבר שאני אגיד ככה תוך כדי, אז שבכלל על העניין שלי באוצרות עם וידאוים, קודם כל באמת נוח יותר להראות וידאוים היום, באופציה כזאת ופחות להראות נניח ציור דרך המחשב, אבל באמת אני מבחינתי עוד פעם כצייר נקרא לזה מסורתי, המקום של וידאו תמיד היה לי, זאת אומרת, אני פה נחשף, ללכת לתערוכות וקשה, קשה, זאת אומרת, קשב וריכוז, להחזיק עם וידאו, עם הרעיון של המשך שלו, וכעוצר מצאתי פתאום את הוידאו ככלי עבודה מאוד חזק, זאת אומרת, מצאתי את עצמי, זו הפתעה בשבילי, נמשך מאוד, לעבודות וידאו ש... בעצם הופכות להיות חלק חשוב מבחינתי מהמהלך. אולי אחרי זה, אם מישהו ירצה, אז נדון בזה או מה. אבל זה מעניין, זאת אומרת, אותי זה מעניין. כן? פתאום המקום הזה שכצופה אולי לפעמים קשה לי, אבל כעוצר, הוידאו הוא כלי חשוב. עד לכדי זה שהתחלתי לעשות בעצמי וידאוים, ואולי נראה דברים פשוטים, נראה אולי משהו קצר שקשור. אוקיי, אז הוא שי. ובאמת כיף לראות את העבודות שלה שוב. אני ארוץ עוד על עוד כמה גופי עבודות בתערוכה, ססו את זה קצת זריז, עבודות של גיא זגורסקי. גיא זגורסקי, אומן להטוטן, אומן וירטואוז, בעל מלאכה וירטואוז. הסטודיו שלו נראה כמו בית מלאכה, מחרטה, רתכת. עובד מאוד ממקום מאוד מאוד פיזי ווירטואוזי עם חומרים. ואני הצגתי איתו בזמנו, ב-2015 סיימתי בצלל, עוד פעם, המקום שלי כאומן גם כל הזמן נכנס, והשאלה על אומן, עוצר, מה תמיד רוצה להיות קצת פה וקצת שם, והמשחק בין לבין, כמו שקורה להרבה אומנים היום, יושב פה אגוסטין. סיפר לי גם על האוצרות והניהול וכולי, אז אני הצגתי עם גיא בתערוכה של מין מסיימי בצלם זה בגלריה גורדון ב-2015, תערוכה שקראו ל-2015, הצגתי שם כמה ציורים, והוא הציג באמת, נדמה לי שזה גם היה, אז היה גם לדעתי גלשן, מחורר ועוד כמה אובייקטים מעץ, ואיכשהו בהקשר הזה פתאום נזכרתי בעבודות האלה וביקרתי אצלו בסטודיו השופע מאוד, ובסופו של דבר מתוך המקום המאוד, אני אקרא לו רגע גברי, נגיד, כן, או מקום הירואי כזה, מיתי, שגיא מדבר עליו, גם על סיפורים כאלה שלו, על הפלגה שהוא עשה עם כל המשפחה, והוא נתקע ואיזה סיפור כזה, אודיסאי כזה, בסופו של דבר, אני חושב שחילצנו, אני והוא יחד, משהו, איזה כמה אלמנטים כאלה, בודדנו כמה אלמנטים שיש בהם איזו רגישות מאוד גדולה, גם לחומר, וגם איכשהו התחברו עם כל נושא של תערוכה, של איזה רצון, הנושא השיבה הביתה, כן? איך חוזרים הביתה עם מסע כזה, כשהגלשן מחורר, כשהירח הוא מין ירח לבן בתוך פיסת עץ שם למעלה, ויש פה, הכתם הצהוב הזה הוא בעצם מפה של אותו מסע שהוא עשה עם המשפחה, בסירה, או לקחו סירת מפרס קטנה, מסוג הדברים שאתה אומר, המספר הוא מהימן או לא. אני ישבתי איתו בסטודיו, ואני לא בטוח עד הסוף כמה זה עד זה, אבל זה לא משנה, כן? כי האמנות לוקחת את המקומות האלה שזורקים אותך קדימה במחשבה, ואל אותה הירואיות עבודה כזו, ועוד פעם מתחברת מאוד מבחינתי לנושא של אותו פרויקט. פה אנחנו רואים בעצם הצצה למסדרון העליון מלמטה, אז רואים את הוידאו שראינו של שי מימין, ומשמאל, שלושה צילומים של שרון יערי, זוכרים, ראינו קודם את אירוס החרמון, צילומים של שיטפונות, שרון הוא צלם משוטט כזה, כן, החל מעבודות של 100 רדיוס מסביב לבית, שהיה איזו סדרה, ועד לצלם שיטפונות, לצלם מקומות של טבע, שיש בהם איזשהו סוג של התרחשות.
אז אלה צילומי שיטפונות קטנים, מדבר יהודה, וזה בעצם פרט מתוך הצילומים הגדולים שהוצגו בגלריה של נחל הבשור אחרי שיטפון. וככה בעצם הדברים נראים ביחד, כן? נחל הבשור אחרי שיטפון מצד ימין של שרון, לידו אותו אירוס, למעלה מימין, אתם רואים שיש משהו שם מעל הדלת למעלה, גם עבודה של שרון מתוך סדרה אחרת, כביש שנראה, כביש מחושף כזה, שנראה כאילו הפוך, הוא מין דו-כיווני, לא ברור אם הוא הולך, אם הפכו את הצילום מלמעלה למטה או מלמטה למעלה, מין צילומים שהוא עשה ממרחק מאוד מאוד גדול, סדרת צילום שכחתי עכשיו, ריצה למרחקים ארוכים נדמה לי קראו לסדרה, ואיזה סוג של פריימים כאלה שהוא לוקח מרחוק, ואנחנו רואים את העבודה של אורי ארן למטה, ופה בתווך אנחנו רואים בעצם עבודות של האומנית, נדמה לי הבאה שאני מראה, של רונית ציטרי, אלה, הפרספקס הנשען הזה, ועבודת וידאו שיש כאן על הקיר הנחית, אלה בעצם העבודות, פה זה רק צילומים מקרוב, עבודה אחת, פרספקס נשען, פרספקס שבעצם יש עליו מין שקף צילומי, אנחנו רואים איזה מין הבלחה של אור, דרכו רואים גם את הקיר, ומצד שמאל וידאו, לופ של, אם אני לא טועה, שתי דקות, שניהם מצולמים בעליית הגג של ציטרי, של רונית, שעליית גג שהייתה הסטודיו שלה לתקופה, והיא ראתה כל פעם את האור, אתם מכירים את זה, שהאור עכשיו בדירה שלנו זה מאוד בולט, האור נכנס ככה מבעד לטריס ועובר, אז הרגעים האלה, הממגנטים, הקסומים האלה, לחדו אותה, ובמקביל לזה רונית באה ממקום של תכנון ערים, וגם היא נדמה לי כבר דוקטורית לפילוסופיה, והיא באיזושהי תקופה כתבה גם עבודה לגסטון בשלר, נראה לי היום הרבה מדברים עליו באומנות, הפואטיקה של החלל, ובשלר מדבר, יש לי פה את הטקסטים, בשלר מדבר על הבית, כן? כאיזשהו מקום גם מאוד רגשי ופואטי, ועל השפה, איך השפה מצליחה להעביר, להעביר רגישויות כאלה, וכן, הפואטיקה של החלל, איך אפשר לבטא את החלל במילים, איך המילים מבטאות חלל בתוכם, איך המילים עוצרות בתוכם חלל. ואני חושב שהעבודות האלה של רונית התעסקו קצת בדבר הזה, אנחנו רק נעשה הצצה לוידאו הזה, של האור שמטפס בעצם על ה... ואתם גם אמורים לשמוע שם איזשהו סאונד קל. אוקיי, okay, אז בכלל העיסוק, אני חושב, בבית, במרחב של הבית, או הייתי אומר עוד יותר במרחב, בקיר, בחוויה של, בחוויה אל מול הקיר, כן? הבדידות של אל מול הקיר, התחושה של דיבור פנימי כזה,
שלנו בתוך דלת עמותנו, זה משהו שמאוד בא לידי ביטוי בצורה עוד יותר חזקה בתערוכה באמת האחרונה, שעכשיו מוצגת לדבר אל הקיר. כאן אני חושב שבתערוכה הזו אכזב זה מין צעד ראשון, שהוא צעד כזה יותר מהרהר ונוגע מאוד בעדינות במקומות האלה, אני חושב שזה מקום שהיה מאוד חשוב לי בשעתו. אני אקרא רגע ציטוט קטן של בשלר, לא הספקתי ממש להכין זה מתוך, בשלר מתאר את המרחבים של הבית, את עליית הגג, את המרתף, מה כל מרחב כזה מסמל, איך הוא קשור לתוך הישות שלנו. אני אקרא רק ציטוט מאחורי הספר, חוכמה לא גדולה, ציטוט כזה מכונן. נשמתנו היא בית, כאשר אנו נזכרים בבתים, בחדרים, אנו לומדים לשכון בתוך עצמנו. ניתן לראות זאת כבר עכשיו. דימויי הבית צועדים בשני הכיוונים. הם נמצאים בתוכנו, בא במידה שאנו נמצאים בתוכם. אוקיי, אז זה בשלר, תבינו את זה איך שתרצו. אוקיי. אלה העבודות שאני עכשיו אעבור בקצרה על עוד שתי אומניות שהציגו בתערוכה. ענבר פרים ודן אלין, זו ענבר פרים. שבעצם עשתה מין אובייקטים, שלדים כאלה, מין חיקוי של שרידי חיות, שרידי שלדים, בטפטוף של פורצלן. היא באה מהתחום הקרמי, מהמקום של הקדרית, ויצאה איתו אל המקום הזה של, של עבודות, כן, יותר פיסוליות, או, אבל גם מבחינתי איזשהו סוג של שריד, שריד של טבע, וזה מין שחזור שלו מחדש. באמצעים של טפטוף חומר. ודן אלינה האחרונה, לצורך העניין, נקרא לזה, זה לא, כותרת לא פרט, על האוטסיידרית של התערוכה, זאת אומרת, לצורך העניין, האומנית, האוטודידקטית, שנחשפתי לעבודות שלה באיזשהו אופן, אני לא זוכר איך זה התחיל, וממלאת מחברות שלמות עם בשדות כאלה של נקודות, ניקוד ועתים, עם פנטזיות ועולמות כאלה סוריאליסטיים שעוסקים בקשר, קשר, חוסר קשר, מין ממלאים איזה חוסר ומפנטזים על כל מיני יחסים, וגם משהו שהוא כאילו מין נשאר כאיזה מין, נשאר באיזה מין רובד פנטסטי, ולא מגיע באמת לאיזשהו סוג של מימוש, מיות שכלואות בתוך איזושהי חוויה. זה בגדול. אני מתלבט איך לערוך את זה, כי לא נספיק הכל. אני כן אראה את הסרטון הזה, וזה סרטון שלי, שאני עשיתי, ואיכשהו בסוף, גם קרה בלדבר על הקיר, דחפתי אותו לתוך התערוכה, בכניסה, במוניטור קטן, כמעט לא נחבא, אבל מבחינתי, איזה סוג של טריגר כזה, מבחינתי הוא צריך להיות שם, כי הוא מספר, הוא סוגר איזושהי פינה. הכותרת שלו זה הזדמנות חייך, אני אראה, אני מקווה שאני לא, אני לא רוצה שזה יהיה ארוך מדי, בוא נראה איך הוא רץ, אולי אני באמצע יעביר. With your right hand on the top. Wait, where's the focus?
הערבים התעלו ברחובות. נזרקו את כל המתח והתסכול של השבוע שחלף. החברים הבודדים יותר, שבו להם איזשהו בר על איזשהו ויסקי. חפשו דיון. אולי קצת חום ואהבה. מנה קדושה של חום ואהבה. לילה אחד. או אולי משהו יותר מזה. כמה בודדה היא העיר? אריה, קדלן שיפוטים כלליים. סיעות, רכב חונה יגרר. מיסטייק. גוונים, גדר על אמנות. טימברלנד. חנה בתחום מסורה בלבד. רכב זר יגרר עוד פעם. פשוט כל נפש, כמה שאנחנו מדברים פה על דמוקרטיה וככה אנחנו נכנסים לזרים שבינינו עוד זר יגרר 4-3-0-3-4-0-5 ויתנו לו שומע תדמיינו אוקיי, בסדר הווידאו הזה, לא זיהית את הכל לי? את זה ראיתי את הצ'אט. אוקיי, אז זה לא עבודת וידאו בעצם. פשוט ready made וידאו שמצאתי בקלטת ישנה מאוד, שהקליטו לי שני חברים ליום הולדת, לדעתי בגיל 17 או משהו כזה, איזה מצלמות היה, זה מין מצלמת וידאו כזה. ביתית. והפתיע אותי, מין קלטת ליום הולדת, זה מה שהיינו עושים לפעמים. ומצאתי אותו באיזה, אפרופו על יד גג כזה, משהו באיזה חור, והלכתי והמרתי את הקלטת לראות מה יש שם, כן? זה, והפתעה ולחשוף. ואז ראיתי את הסרטון מסע הזה של שני חברים שלי, אחד מהם הדובר הראשי שאומר, הזדמנות חייך, דן, הזדמנות חייך. הוא בעצם, הם נוסעים ביחד, נדמה לי ירושלים תל אביב, מאוד ירושלמי כזה, נראה קצת גשום, ויש מוזיקה של, מה זה היה שם? סווייד? וזה היה אז, 90, והוא בעצם, בני, מקריא שם כל מיני שלטים שהוא רואה, כן? סטייל שיר הסטיקר, ומתחיל להתפלסף עליהם, כן? היה שם משהו עם זרים, אז הוא אין כניסה לזרים, אנחנו לא מקבלים את הזרים בתוכנו, והוא רואה הזדמנות חייך, הוא אומר, הזדמנות חייך דן, הזדמנות חייך, מזל טוב, כן? ויש איזה משהו בדבר הזה של, אתם לחזור אחורה, אבל כמו שאומרים, לראות את ההבטחה, כאילו, שהיית, או את ההבטחה, הקדשה הזאת, כן? הם חברים יוצאים למסע, ומקדישים לך איזה מין סרט כזה, שבו, כן, העיר נפתחת, משהו כזה של, כן, ג'ק קרואק בדרכים, מין גילוי כזה. וגם פה, אגב, כמו שרון יערי, כמו אותו צילום ורוד, סליחה, שרון, אתה שומע, אני יודע שאתה לא, זה בסדר? אז גם הדבר הזה של הסרט הקלטת, כן, האמרה שהוא כבר מאדים, ראיתם, נכון? נראה מין כבר דאוי, כבר בקושי מוצאים מעצמו את, את הצבעים, ועוד פעם, איזה סוג של כאילו מחווה נוסטלגית מצד אחד, מצד שני, כאילו, מה היא, כאילו עם איזה נבואה, כן? שתומנת בתוכה איזה נבואה. אני זוכר באיזה ביקורת בבצלל בשנה, חזרתי מחילופי סטודנטים בניו יורק, ואיכשהו גם נמשכתי שם לצייר כל מיני את אותם, באמת, וואלה, איזה קישור, החבורות האלה של האומנים מה-60s, כי הייתי שם באיזושהי דירה, גרתי באיזה מין, איך קוראים לזה בניו יורק, איזה מין לופט כזה, כן, הסתדרנו עם ידידה ששמע, לדודה שלה היה בתי קפה בניו יורק, והיא למדה שם גם, ובדירה, מה שהיה בדירה זה מין חוברות כאלה של מגזינים, ניו יורקים כאלה מפעם, וכל מיני חבורות של אומנים ועניינים וזה, ונמשכתי איכשהו לצייר את זה, את הדינמיקות האלה וזה, ואז אמרה לי אחת המורות בצלל, כשהבאתי את העבודות, היא רצה באמצע הביקורת שלי לספרייה, חזרה עם ספר של רוזלין קראוס, וקרא משם איזה ציטוט, נוסטלגיה זה מוות. אני זוכר את הרגע המכונן הזה, אז כולם, כל מי שלמד בה, כמו אתה זוכר, זהו, ואני חושב שיש את המשיכה הזאת, כן? להסתכל אחורה ולראות באמת את אותם הבטחות שהיו, ולבחון אותם היום, ולראות, כן, את הדבר הזה, בטח גם כשמסתכלים בכלל, כן, ישראל,
נכון, ישראל, ההבטחה הגדולה, ואיפה אנחנו היום, ומה היה, כן, וכל הדבר הזה הוא מעניין גם, עוד פעם, בהקשר האישי, ביחס לעולם שבחוץ, כן, להקשר הפוליטי, להקשר הסוציולוגי, החברתי, כן, החברה שהתהוותה, איזה תמימות לצורך העניין, שוב, שהייתה אולי יותר פעם, כן, בצדק ובניצחון, ואיך אנחנו חווים אותה עכשיו, כן? וואו, וואו, מה אני מדבר? טוב. איך אני יוצא מזה ועובר הלאה? יס, אוקיי. זה היה דניאל סלבוסקי, שעשה שם סאונד, פתיחת התערוכה, ו... זהו, אני רק אגיד עוד פעם, זה קצת אמירה יותר כללית וגם לא, כן, אולי לא מחדשת, אבל שמבחינתי כאילו החוויה הגדולה באוצרות זה עבודה באמת, כמובן, עם האנשים. זאת אומרת, אני זוכר את הסדרה למודי ברון, הכל אנשים, זוכרים? כאלה אישים גדולים, ואני כאילו נתפה רק הכותרת שראיתי, הכל אנשים. והחוויה הזאת של העבודה, בין אם זה גם עבודה מול 8 אומנים כמו פה באכזב, בין אם זה עבודה בסלון מול 180 אומנים, הניסיון באמת להגיע הכי קרוב ולהיות, לייצר איזשהו חיבור ולנסות להגיע למקומות, כמובן, למקומות מעניינים ורחוקים, מבחינתי, גם במישור הקונספטואלי וגם אבל במישור האישי, צריך לנסות באמת להגיע אחד למקומות שאפשר לצעוד אליהם באופן מעניין. אוקיי, בהקשר הזה, אני אדבר על התערוכה השנייה בסדרה, שהיא בעצם תערוכת יחיד לאומן אברהם אלת. אברהם אלת הוא אומן ותיק, כן? איש מאוד מבוגר היום, שב-2004 הייתה לו תערוכת יחיד, מוזיאון תל אביב. הוא אומן שיצר תמיד יותר קצת בצפונה, כן? באזור חיפה, צפון. עצר תערוכות, והיום הוא חי בעין הוד. ואני, ישב אצלי הקטלוג הזה של מוזיאון תל אביב הרבה שנים, מאוד הסתקרנתי מעבודות דיו כאלה, מאוד חזקות. וזהו, בככה זה היה. שנים היה לי את הקטלוג הזה, ולדעתי מי הדמות המעניינת הזאת, אברהם אלת. לא ראיתי מאז תערוכות, לא שמעתי, לא ידעתי. ואז באיזשהו שלב התחלתי לראות בפייסבוק, אברהם אלת, עשיתי לו חברות, ואני רואה שהאיש הזה מעלה כל יום צילומים מכל מיני תקופות של עבודות, גם עבודות שהם צילומים בעצמם, ופתאום ראיתי איזה נגישות, ובתור התחלה הייתה לי מחשבה על תערוכה קבוצתית של דיו, לקחת את המדיום הזה ולראות כמה אומנים מעניינים שעוסקים במדיום הזה, כמדיום אקספרסיבי, כמדיום שאפשר דרכו להגיע לאיזה מקומות מתפרצים. ואז אמרתי, אוקיי, בוא נתחיל מלבקר אצל אברהם אלת, ויצרתי איתו קשר, בוא, אני גר בעין הוד, בוא. ופה זה בעצם הביקור שלי אצל אברהם אלת, נדמה לי שזה הביקור הראשון. זה הסטודיו שלו, בחוץ. ופה בעצם דיברתי על הכל אנשים, כן, ועל המקום הזה של הגילוי ההדדי של האוצר, לצורך העניין, והאומן. אז נכנסנו לסטודיו, באמת התגלה בפניי מין עולם ומלואו. איש מאוד דעתן, איש מבוגר מאוד דעתן, עם איך להגיד את זה? עם המון היסטוריה של עשייה, אבל שמאוד מאוד חשוב לו להיות עדכני, להיות על הדברים, עורך לעצמו את כל מיליוני עבודות והתמונות שיש לו במחשב, מאוד עצמאי, זאת אומרת מאוד סלף, איך להגיד את זה? סלף קונטיין, אני לא יודע אם זה המילה. ואני יושב, מה? Maintained. אוקיי. ואני יושב שם, והוא מתחיל לצלם אותי. זאת אומרת, במקום, זאת אומרת, הוא לא נח.
הוא חייב להמשיך לעבוד, הוא חייב להמשיך לצלם. והוא מצלם אותי, ואחרי זה נכנס לסדרת צילומים של אורחים בסטודיו, כל דבר נקוטלג ונכנס לזה סדרה. ובעצם בסטודיו התגלו סוג של, סוג של אוצרות, גם העבודות אולי המוכרות יותר, מאותה תערוכה במוזיאון תל אביב, ועוד סדרות של עבודות מאוד מעניינות. אני אעבור על זה אולי בקצרה, אני גם אשתדל ככה, יכול להיות להחזיק את זה באיזשהו זמן לפני שכולם מתמוטטים, לא יודע איך אתם בבית, אין לי מושג, מקווה לטוב. אז קודם כל, באיזה נגירה נידחת, הוא מוציא איזה פקטה של רישומים כאלה קטנים, רישומים שאברהם אלת עשה בששת הימים, בתור חייל, חייל מילואים. בעצם הוא יוצא כמו כולם, אבל עם פנקס קטן של רישומים, הוא חייב לרשום. ובזמן ההמתנה הוא בעצם עושה עשרות רבות של רישומים על דפים קטנים כאלה, של מין חיילים בכל מיני מצבים הכי, כן, הכי לא הירואים נגיד, כן? מין התבוננות כזאת של מתבונן מהצד, שאוסף את החוויות האלה בקו, מאוד קו קל, קו מהיר, קו של תמן עם יד, יד של מאייר, יד וירטואוזית, ובדרך כלל הם שרועים והנשק זרוק, זאת אומרת יש משהו, כן, לעומת נחשוב על ששת הימים ואלבומי ניצחון, זה, אז פתאום אצל אברהם אלת מין אנשים, זאת אומרת אנשים, דמויות, לפעמים חסרי פנים, לפעמים מזוהים, וזו סדרה אחת. סדרה שנייה, צילומים מקיבוץ שמיר, אברהם אלת אחרי שירות בנחל עבר לגור בקיבוץ שמיר בשנות ה-70, יחד עם חבר שלו יהושע סובון, ושם הוא מצלם את מרקם החיים, הייתי אומר, של הקיבוץ. קיבוץ שמיר הוא בצפון, אצבע הגליל, קיבוץ שסופג הסתננויות והפגזות, וחופרים בו מקלטים, אבל מתנהלים שם חיים של מה שנקרא מלח הארץ, כן? ילדי השמש, כן? ויש בצילומים שלו, אפשר לראות בעצם את שני הצדדים האלה. עוד פעם, תותה קוטביות. אז את הצילומים האלה, תוך כדי, אני מדבר על מאות, מאות רבות של צילומים. הוא מצלם בזמן השהות שלו שם, באותם שנים, וחילקתי אותם פחות או יותר למין חלוקה כזו של מבט על קבוצות, העניין הזה של הקבוצה, דיוקנאות ומבטים מרחוק, כן, מה קורה כשהזום אאוט וזום אין. ומאוד מאוד המלאכה מורכבת למצוא בתוך איזשהו היגיון, איזושהי נקודת מבט על הצילומים שלו ונסות להבחן שם איזושהי דינמיקה כזו. באמת, הכל מכל. ואברהם מצלם את הילדים, הוא מצלם את העובדים השכירים ואת עובדי המשק ואת אלה שבאים רק לרגע ואת הוותיקים. ויש לו מבט מאוד קרוב ומאוד חומל ומאוד אוהב, אבל הוא תמיד, זאת אומרת, שומר, יש גם עדיין את המבט הזה של הריחוק. עדיין אתה יכול לזאת להתבונן מהצד, לא להיבלע לגמרי בתוך הפסטורליה הזו. מצלם גם את הילדים שלו שגדלים שם. השמאלי פה זה הילד שלו, זה כבר ממש, אפילו אחרי שאברהם עזב את הקיבוץ, הילד שלו נשאר. הימני זה מתנדב. ופה אנחנו רואים, לתערוכה קראו, סליחה, קדחת חפירות. מה שקדחת חפירות זה על שם עבודת דיו שתכף נראה של אברהם, אבל בעצם גם בצילומים אפשר לראות את אותם בורות, כן? את אותם מקלטים, את הבור הריק הזה, כן? את הפתח של האיום, כן? שרובץ, ופה אנחנו רואים את הצללית של אברהם למעלה מימין מצלם. ועוד פעם, המבט הרחוק, כן? דיברתי על המבט הרחוק הזה, שרואה כאילו את הטקסים מרחוק, כן? את האנשים כמו דמויות קטנות, כמו נמלים במרחק, את הסיפור הזה של החברתי הגדול, בין אם זה בחגיגות ובין אם זה בלוויה של נרצחות בפיגוע שהיה שם במחברת בקיבוץ שמיר. זאת אומרת, כל הזמן יש את המקום הזה של האיום שנמצא, ואז החזרה אל תוך אותה פסטורליה. המקום הזה, כן, הכמעט עוד פעם סוריאליסטי של ילדים עם נשק, כן, או מבוגרים, ילדים עם נשק, כל הזמן חוזר.
צילומים מאוד יפים כשלעצמם, כן? וגם תיעוד של פעולות אומנותיות של אברהם, שהוא מתעד מצלם, אז פה משמאל זה הוא, דיוקן עצמי על צריף שהוא קיבל איזשהו אישור לעבוד שם איזה יומיים בשבוע, אישור לאותו אומן, וביצע שם סדרות של רישומים, ומתוך הרישומים האלה הוא יצא גם לפעולות, כמו הפעולה הזאת של לתת לאיזשהו עשב להמשיך לצמוח לתוך קוביה, ולתעד אותה, סוג של התערבויות קטנות במרחב. בתוך כל אלה הוא גם עושה וידאוים, כל מיני וידאוים מיסיונים, אני רוצה להראות לכם אחד, וידאו חדר האוכל, הוא מציב מצלמה שלו בפינה של חדר האוכל, זה אנחנו מדברים על שנת 72 אם אני לא טועה, זה מצלם את ההתרחשות בערב יום שלישי אם אני לא טועה, שזה הערב שבו מקרינים סרט בחדר האוכל, כולם מתקבצים סביב הטלוויזיה לראות את הסרט, אז אם יש סאונד, צריך להוריד אותו, שהסאונד הוא לא... הסאונד ממש לא שייך, הסרטון הזה לקחו אותו לניקוי ראש אז, והוא היה בניקוי ראש עם איזה סאונד משעשע כזה, אבל הסיפור פה הוא לא כזה משעשע, אז בעצם מה שאנחנו רואים זה את חדר האוכל של הקיבוץ, קיבוץ שמיר, אנשים מתקבצים לארוחה ולאחר מכן אנחנו נראה אותם בעצם מתקבצים בפינה לראות את הסרט, אבל מסתבר שבמקום לראות את הסרט השבועי שהובטח להם, בחדשות מספרים על הפיגוע בנמל לוד שהיה באותו ערב נדמה לי של קוזו קומוטו, כן, הפיגוע של אותם מורדים שרק לדעתי קוזו קומוטו שרד מתוכו ונהרגו משהו אנשים בנמל התעופה, ופתאום יש איזו התגודדות סביב הדרמה הזאת. וכן, יש לנו גם את המקרין שבינתיים מכין את הזה, אבל כולם עסוקים שם בטלוויזיה ובחדשות הנוראיות מנמל התעופה. אז פתאום הוא לוחד איזשהו רגע כזה. אוקיי, אז יש את עבודות הדיו, אני לא אתעכב על העבודה השמאלית, נקראת קדחת חפירות, עבודות דיו גדולות של אנשים במצבים כאלה, של חפירה, של... של של איזה שהן מחוות אלימות אחד כלפי השני, מחוות של התכופפות, סוג של עבדים, כן, בתוך איזשהו מבנה גדול, ומימין עבודה שבאמת מתייחסת לסרטוטים של ספינות עבדים, סרטוטים שצוירו 118 אם אני לא טועה, של עבדים מובלים מאפריקה לאמריקה, איך הם היו משכיבים אותם, כן, בתוך אותה ספינת עבדים, הוא בעצם מייצר בעצמו את המבנים האלה בדיו, ואחר כך המבנים האלו, העבודות האלה ראיתי אותם על הקיר של הסטודיו, עבודות שבעצם הוא קורא להם שיבוצי קרטון, מין קולאז'ים כאלה שהוא גם בהם הוא משלב את אותם דמויות דיו. בסופו של דבר, עומדים לתערוכה, ובתערוכה היה באמת דיאלוג ארוך עם אברהם, לאברהם אין מיתרי קול, הורידו לו אותם בשנת 2000, חלה בסרטן, קשור לעוד עבודות שלו, ובעצם רוב הדיאלוג איתו חוץ מאותם פגישות היה דיאלוג במייל, אין סוף, מאות על מאות של מיילים, כל פעם מין פינג פונג כזה, והיה באמת איזשהו דיאלוג די מורכב על מה תהיה מורכבת התערוכה, זאת אמרתי לו, תשמע, יש פה דברים מדהימים, אני רוצה לעשות את התערוכת יחיד, אני חושב מה שהיה עבורו די משמעותי, אחרי איזושהי תקופה שלא עבודות אולי פחות יצאו באופן מרוכז ככה החוצה, ואני דיברתי איתו על להציג את כל הסדרות האלה, מהרישומים, דרך הצילומים, שנות 60, 70, סוג של לא רטרוספקטיבה, אבל להצביע על איזשהו קשר בין העבודות, כן? על המבט הזה שלו, כמין מתבונן מהצד, חצי בפנים, חצי בחוץ, על אותם מצבים אנושיים. אברהם בתור התחלה פשוט סרב, זאת אומרת, הוא לא ראה שום קשר בין אותם רישומים שלו, חייל, לבין העבודות האלה, אבל באיזשהו שלב, שהבנו יחד שזה יכול להיות מעניין. פה אנחנו רואים בעצם את יואב פיש מפה, תולה מצד ימין עם הריתמות את התערוכה, ומצד שמאל את ההזמנה. אני אגיד משהו לגבי ההזמנות האלה, אתם יכולים לראות את
דמיון אולי הקולנועי קצת בין ההזמנה הזו לבין ההזמנה של אכזב, קצת מוכרים מקולנוע, ואני אגיד על שאחד משיתופי הפעולה החשובים בסדרת התערוכות האלה זה שלי עם המעצב הגרפי יואב פרי, איש יקר, שהתחלנו לעבוד יחד לפני, לא טוב, לפני כמה שנים, ובעצם ליווה את ה... אני חושב שהרוח שלו, כן, הרוח העיצובית שלו והרוח האומנותית, ליוו בעצם את הטרילוגיה הזו, וגם באמת מתוכה יצאנו לשלושת הקטלוגים, זה הראשון, אכזב, עם העבודה הזו של שרון יערי. אגב, כל אלה שבבית, אם הייתם פה, אז אתם יכולים לקחת קטלוגים, יש הכל פה. השנייה, קדחת חפירות. זו, כן, לתערוכה של אברהם אילת. והדיאלוג עם יואב, באמת דיאלוג שהוא הרבה יותר מאשר דיאלוג לצורך העניין עם מעצב גרפי במובן כפשוטו, כן? איזושהי חשיבה משותפת שגם משפיעה באיזשהו אופן תוך כדי תהליך, גם על איך שהתערוכה נראית, גם מבחינה עיצובית וגם מבחינה מהותית. והאחרונה, לדבר אל הקיר, כן? שנגיע אליה. אז אוקיי. מה מצבנו מבחינת זמנים? שוח? אולי מישהו מהבית, תשמיעו איזה קול, לא יודע מה קורה, טוב, בסדר. דן, ניתן לזה אולי עוד רבע שעה, גג 20 דקות. כן, סבבה. תגידי לי עוד, טוב, בסדר, אני... אני אגיד לך, אני פה. אוקיי. וואו, אתה התחלנו? 8:10. אוקיי, יחלה. טוב, אז צילום מתוך התערוכה. אתם רואים שחוזר עוד פעם האלמנט הזה של המוניטור, שהופך להיות איזה מין עוגן בשבילי, והסידור של הצילומים על הקיר באיזשהו מבנה, והקתדרליות הזאת של הגלריה, כן? היתרון היחסי של הגלריה בגובה הזה, שיכול להציג את שתי את העבודה הזאת, קדחת חפירות, באופן כזה באמת קתדרלי. גם הצגה של ספרי רישום וסקיצות של אברהם, ופה אתם רואים מימין איזו הצצה לסקיצות שלו מתוך הספר, אני לא ארחיב על זה כרגע. אוקיי, עוד עבודה שהוצגה בתערוכה, מודל קטן של מסטבה, מין קבר מצרי עתיק, גם איזה מודל שהוא שיחק איתו ויצר גם סרטים כאלה של דימויים רצים על הקירות, הזכיר לי משהו טיפה שהראית לי היום, נטע. ושוב, המחזוריות של החיים והמוות וההתעסקות בדברים האלו. ואם אנחנו מדברים עוד פעם על פנים וחוץ, איך החוץ משתקף בפנים, איך אפשר לזהות את הפנים בתוך החוץ, אז זו עבודה מאוד גדולה, נקראת אש, שהיא התחילה כסדרת עבודות שאברהם עבד עליהן על תאים חולים בגוף, התחילו בעקבות המחלה שלו, קרא לעבודות סימנים מחשידים, ובאיזשהו שלב הוא נתקל באיזשהו צילומי טרום אינטיפאדה כזו של מה? בקבוקי תבערה, הצתות וכולי, והוא לקח את הדימוי הזה כאיזשהו דימוי גדול, צייר אותו כאיזה מין בעצם עוד פעם זרבוב בין משהו שנראה כמו תאים, זרימה של דם ותאים, לבין איזושהי אש גדולה שמשתוללת בחוץ, כן? אז המקומות האלה, אני חושב שהם מקומות שמעניינים אותי, ויכולתי לזהות אותם וליהנות מהם בעבודה שלו. אוקיי, אנחנו בלדבר על הקיר, לדבר על הקיר, התערוכה האחרונה שנפתחה עכשיו במנופים ה-14, נכון? 13. אוקיי, חד שנה הבאה. התערוכה הזו עומדת עכשיו בקוביה, אני דווקא פחות ארחיב עכשיו עליה, כי היא עומדת ויש את הקטלוג ויהיו סיורים ו... מפגשים, אני מקווה, יאפשר לי לקצר קצת. אני אראה לכם טיפ-טיפה מתהליכי העבודה. בדבר הזה שכתבתי, אני לא יודע מי קרא אותו, לקראת הערב הזה, אז כתבתי העוצר כמפיק, העוצר כחבר, אז אני חושב שדיברנו קצת על העוצר כחבר, נניח עם אברהם אילת, החיבור הזה מאוד מאוד חשוב לי, ואני חושב שהוא חשוב לאומנים, בתור מי שנמצא לפעמים מהצד השני, האומן,
המתח, כן, מול האוצר, או המתח מול הזה, אז אני חושב שמאוד חשוב לי לתת את התחושה הזאת בתור אוצר של גיבוי, של איזשהו גב, של איזשהו דיאלוג אמיתי. אז גם דיברתי על האוצר כמלחין, אני חושב. כמובן זרקתי משהו שישמע מפתה, וכל ההמונים האלה יגיעו לשיחה, אבל באמת המחשבה על הפסקול של התערוכה, על מה שרץ, על מה שיהיה, ובאמת רצון לעבוד גם עם אומנים שעוסקים בסאונד, במקרה הזה אוהד פישוף, שגם הופיע בפתיחה של התערוכה, עם שירים חדשים. זהו, אני חושב להגיד על זה עוד הרבה, ויש לו עבודות וידאו בתערוכה. אני אדבר על ההשראות לתערוכה, דברים שלא רואים בתערוכה. יש איזה רעש, אוקיי. אז אני אתחיל דווקא עוד פעם בעבודה של אורי ארן, אני לא אראה אותה, וידאו, שנקרא Two Things About Suffering, אני חושב. יש פה רעשי רקע, אני רואה, כולם מודאגים. עבודה שבסוף אורי ארן לא מציג בלדבר אל הקיר, אבל העבודה הזאת הייתה אחת ההשראות. בעבודה הזאת רואים שתי דמויות בתוך איזה מין אולם ענק, משהו שיכול להיות מצולם רק אי שם בניו יורק נראה לי, באיזה מין הנגר ענק כזה, אבן, כמו הוא מדמה את זה לשני דגים באקווריום, לחודים בתוך איזה מין, כל אחד שם מדבר מונולוג משלו, קצת בקטי כזה, והם לא באמת מתקשרים אחד עם השני. אחד מהם מחטיף לשני תוך כדי זפטות קטנות, מה שאורי מתאר גם כמשהו שמין משחקים קטנים, משחקי ילדות שהוא זוכר, של מין, מין קינטורים כאלה מצד אחיו התאום, ובסרט הזה משחק אחיו התאום מצד שמאל, ולדעתי אחד מוזיקאי מהרכב של אחיו, אחיו הוא מתופף ג'אז בניו יורק, ובעצם הם מנהלים איזה מין דיאלוג עקר כזה, כן? זאת אומרת, אחד מדבר את המונולוג שלו, השני מונולוג אחר, לא נפגשים, אבל בכל זאת מייצרים איזשהו ריקוד, איזשהו טקס כזה ביניהם, זאת אומרת, משהו קורה שם, יש פה עניין גם מאוד תיאטרלי, של יום ולילה, זאת אומרת, יש משהו שעובר לאורך הסרטון כאילו זמנים, והעבודה הזו בין הקירות האלה, כן, המקום של הדיאלוג העקר, המקום של בעצם מונודיאלוג, כן? באיזשהו מקום עניין אותי, במקום עוד פעם של תקשורת וחוסר תקשורת. עוד עבודה שהבטא כהשראה, עבודה או גוף עבודות, כן, אני מראה אחת, של צייר מרק טנסי, צייר אמריקאי, לא נרחיב עליו עכשיו, שמדבר הרבה על הציור, כן, על המקום של הציור, או על המיתוס של הציור כשטוח או כבעל עומק, כן, כל הסימן ש, כן, על הציור האמריקאי שבשנות ה-50 החליט שהוא צריך להיות קלמנט גרינברג, כן, והציור המופשט, האמריקאי, ההירואי של אחרי המלחמה, שהוחלט שהוא צריך להיות שטוח, מופשט, כן, המופשט עובר מאירופה לאמריקה, ואז הציור לא אמור לסמל שום דבר שמעבר לו, ואז החזרה אל ציור פיגורטיבי, כן, אחרי הקונספט ואחרי המינימליזם בשנות ה-70 ו-80, חזרה לציור פיגורטיבי שבעצם מציע להכיל בתוכו כל מיני עולמות, ובמקרה של טנסי כל מיני אלגוריות על ציור, על השאלה של הציור, הציור כקיר, הציור כמחסום, הציור כחלון, והמחשבה, גם המחשבה עוד פעם של הצייר, כן, של האומן שעומד מול הציור ומנהל איתו איזה מין דיאלוג, כן, או הבדידות של הצייר לצורך העניין בסטודיו, כן, מול הקנבס וכו'. אז גם כן. והשראה האחרונה שאני מראה, שהיא מוצגת גם כסרטון קטן בתוך התערוכה, סרטונים של נירוונה מתחילת הדרך, שבהם רואים את הלהקה, הלהיט, אבל בתחילת דרכה רואים אותם בעצם מתאמנים במרתף של האימא של הבסיסט, כן, בבית שלהם, מתאמנים במרתף, זה שלושה חבר'ה צפופים, צפופים אחד עם השני, ואולי איזה חבר או שניים או אח עומדים מהצד, ושם אנחנו רואים באמת את קורט קוביין שר אל הקיר. אז הוא שר צמוד לקיר, מתוך איזשהו סוג של חזרה, לדמיין, הוא צריך לדמיין את עצמו שר מול הקהל, כן? יש פה איזה מין משהו מוזר, כן?
הוא לא שר עכשיו לחברים שלו, כי עכשיו אנחנו ביחד, הוא עושה בעצם את הפרפורמנס הזה, כן? בשביל לתרגל את החוויה הזאת של לדבר אל מישהו, לפנות אל קהל, לפרוץ את הדבר הזה, ומה שאנחנו רואים זה בחור, ילד, שר לקיר. והדבר הזה איכשהו התחבר לי ותפס אותי, איזשהו דיבור על, או מחשבה שלי, או תסכול כללי, איזשהו מצב של תקיעות, כן? לדבר אל הקיר במובן התקוע של הדבר, במובן של חוסר דיאלוג, של איזשהו מצב, סטטוס קוו, תקוע, ואולי מצד אחר, האופציה לדבר אל הקיר, זאת אומרת, האופציה לפתוח איזשהו דיאלוג, האופציה להאמין שיש דרך אולי, שיש דרך אולי למצוא חיים מעבר למחסום הזה, או, או, או לתקשר באיזשהם אופנים אלטרנטיביים, נניח, כן? משהו כזה. זה כתוב יותר יפה בקטלוג, ואני עכשיו תמיד קשה למצוא את המילים. אז אנחנו רואים, אני לא ארחיב עכשיו על הכל, אנחנו רואים עבודה של אפי ואמיר, צילום, סטילס, מתוך וידאו, של אפי ואמיר, זוג אומנים ישראלים שחי בבלגיה, בעצם זוג בחיים, שעוד מתקופת בצלאל בעצם התחילו ליצור איזה מין עבודות יחד, ופה הם בעצם נכנסים לתוך שלד של בית נטוש באלבניה, בתים שנמתשו בעקבות הגירה, כן, כלכלית, כן, זאת אומרת, ללכת לחפש כסף במדינות אחרות, והם נכנסים לשם ומייצרים שם, מתייחסים לחלל הזה כאל מרחב ביתי מדומיין, ומנהלים איזשהו דיאלוג עם העוברים והשווים, כן, מהסביבה. עבודה שמעלה שאלות על היכולת לארח ולהתארח ולהיות אורח, ועל הצורך או היכולת לוותר על הצורך במימוש של בית, כן, במימוש של מקום בטוח וסגור, לטובת אולי איזשהו ניהול של דיאלוג. כל מיני שאלות שעולות מתוך המקום הזה. עוד גילוי שהיה זה של אומן בשם אבינדב בגין. הוא היה רוצה שאני לא אזכיר עכשיו את היחוס, שאני אחכה לזה לסוף, אני לא יכול לא זה, זה ברור, כן, אז הבן של בני והנכד של מנחם בגין, שבעצם אחרי 20 שנה של הפסקה מיצירת אומנות, הוא בוגר בצלל, חזר לעסוק באומנות וליצוק קירות בטון. ואני גם איכשהו התוודעתי לזה, הוא התחיל בעבודה הזאת קרוב לסטודיו שלי באמינדב, לייצר מין עבודת תפסנות, ממש עבודת תפסנות, תבניות כאלה, ולייצר קירות שאותם הוא מדבר עליהם, הוא חווה אותם כמין עבודה מופשטת, רצון להתעלות מעבר לחומר, כן? מעבר לכובד של החומר, מעבר לחומר עצמו, מין ציורים כאלה שהם כולם בטון, ציורים מאוד מאוד כבדים. וגם אצלו איזשהו סיפור, בעצם הסטודיו פועל כאיזה בית מלאכה כזה, עבודות מאוד כבדות, נעזר גם בעוד כמה בעלי מלאכה שעובדים באותו סטודיו, והיציקות האלה הלכו והשתכללו בשנתיים שלוש האחרונות, ואני כזה עוקב מהצד ובא מדי פעם לביקור בסטודיואים שעוברים מקום, עד שבסופו של דבר עשינו את הטאצ'דאון לתערוכה הזו, ועבודה כזו נניח של סדר גודל שנראה לי קרוב ל-200 קילו מגיעה לתערוכה. יש לה איזה איכויות רנסנסיות כאלה דווקא, מין קיר מאוד יפה, בהתחלה חששתי מהיופי הזה, רציתי את הקירות היותר אכזרים, אבל גם ביופי הזה יש הרבה כוח. ובאמת לתערוכה הזמנתי גם עבודות מוזמנות, זאת אומרת, אומנים שעשו את הסייט ספציפיק, עבודות סייט ספציפיק, במקרה הזה אורלי סבר, שראיתי גם עבודות שלה כבר מספר שנים, אובייקטים שחורים בחלל, מאכלסים חלל, מחלקים את החלל, מאוד כבדים בדרך כלל. אז במקרה הזה אורלי יצרה קיר, אבל קיר שיש לו איזשהם חיים, זאת אומרת, לאחרונה, כבר בתערוכה שהיה לה בארטפורט לדעתי, התחילה עם ניסיונות של סאונד בתוך, שבוקע מתוך האובייקטים, וגם כאן בעצם נוצר איזשהו קיר נושם, קיר נוהם, שהיא קוראת לו אבא. ופה מימין מה שאתם רואים, זה כל יצא יפה אדום וזה, זה מימין זו מבקרת בתערוכה
מתקרבת לקיר, מריחה אולי קצת וגם שומעת את הרחש הזה שבוקע מתוך הקיר. אז עוד פעם, סוגים של קירות, קירות מדברים, קירות מקשיבים, דיאלוג בכל מיני רמות. אני אגיד רק משהו שלא זה, אני מראה פה מלא תמונות, אז הקרדיט זה לכל הצלמים, צלמי הקובייה, נועה וניסים, אין-האוס וצלמים חיצוניים, עורכים, לא, אני לא יכולתי עכשיו כמובן להגיד, אבל זה גם חשוב. עוד נציגה בתערוכה זו אלה ליטוויץ, שראיתי את העבודות שלה ב-CCA, אני הצגתי שם קרוב וראיתי את העבודות שלה בתערוכה מאוד מאוד מעניינת ומרשימה. האבנים האלה נדדו איתנו מתל אביב, אבני סימון השבילים מתל אביב לירושלים, אין לי פה צילום של הצבא שלהם בגלריה, תבואו תראו. ובמקרה הזה, כאילו יש פה את העניין של האבן, החומה, ותכף נראה גם את המגדל, כאיזה סוג של אלמנטים, אבן כאיזשהו סוג של אלמנט ראשוני, כאיזה מין האבן בניין הראשונה, ובמקרה הזה בעצם סימוני שבילים שאלה אוספת, ופתאום בתצוגה, בגלריה, מאבדים כיוון, זאת אומרת אין כיוון, זה נהיה מין גלעד כזה לכל הדרכים כולן, או לזה מין דרך לא, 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 ללא פשר, כן? עבודה נוספת, עוד פעם אני בכוונה משתדל להראות לכם צילומים בעבודה ולא לא את התוצר הסופי. מרטין ויסוק, בוגר טרי של בצלל, מוביל מבצלל, עבודה שהגיע מבצלל לבני בטון ובונה מגדל, מגדל קוביות בגלריה. מין מונומנט או בליסק כזה שהוא מחווה או מנהל דיאלוג עם כל ה... כל המונומנטים כולם, עם הבנייה הברוטליסטית, עם, ה, עם, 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 עם הרעיון הזה של חומה, של מגדל פיקוח. טוב, אני כבר זהו, נראה לי, לא יודע מה קורה בבתים, בסדר. יאללה, אנחנו לקראת זה, יופי. אז באמת, גם היה את הצורך, ההשראות הרבה התחילו דווקא מעבודות וידאו, אבל היה את הצורך להביא את המסות האלה לגלריה. הרגשתי באיזשהו שלב שאם אני רוצה לדבר אל הקירות, אנחנו חייבים קירות בגלריה. אז ראינו את אורלי וראינו את מרטין, והנה בכל זאת עבודות וידאו, גילי כהן, מימין, בעצם צמד מסכים שבהם רואים אותה פעם מקרוב ופעם מרחוק, מנהלת מין שיח אהבה או שיח אהבה פרידה עם קיר ברחוב בירושלים, שבו היא למדה, חיה תקופה מסוימת, בעצם היא חוזרת בירושלים ומנהלת איזשהו דיאלוג עם אותו קיר, נשענת עליו, רוכנת עליו, כמובן מעלה גם את האסוציאציה של הכותל, כן, של לבוא לירושלים, לעלות לרגל, לדבר, להתחנן, להתפלל, לייצר איזושהי קינה על העבר או אולי איזושהי השלמה עם העבר. ומצד שמאל אנחנו רואים את שרון בלבן עצמה, מתקינה או יחד איתנו את את הקיר שלה שעשוי משמונה מסכים, שבהם יש את יש עבודה שבה אנחנו רואים איזה מין סוג של כמעט קוד מורס כזה של האצבעות מגיחות מבעד לחורים, עיגולים קטנים של לוח מתכת. ובמקרה הזה, כן, ובעצם האצבעות מייצרות כל מיני צורות וחוזרות במין קצב על צורות מסוימות, כמו איזשהו קוד לא מפוענח. והאתגר אצלנו היה בעצם להפוך את זה לממש קיר שלם מתוך ריבוי מסכים. אוקיי. אוקיי. וואו, מה מצבנו, אלינה? דן, אנחנו חייבים כבר להתקרב לסיום. טוב, אז אני אולי אדלג על העבודות האלה של אוהד פישוף. אני אספר שחלק מהפרויקט הזה של הרחבת הגלריה, כאילו עכשיו בעצם הייתה אמורה להתחיל השיחה, שקצת דבר יותר על הגלריה ועל המהות ועל מחשבות, כאילו יחד איתכם, כי הכל זה באמת בתהליכים. אני כן אספר שבעצם אחת האטרקציות החדשות שלנו זה הרחבה של הגלריה כלפי חוץ. קיבלנו איזושהי תמיכה של הקרן לירושלים להקים ויטרינה מוזיאלית מחוץ לקוביה, בצד, החלטנו למקם אותה דווקא בצד האחורי של הקוביה, פונה אל החורשה מאחורה, קראנו לה השקובית, זה משחק מילים על הקוביה, ובעצם העבודה הראשונה שמוצגת שממש כמה, הויטרינה קמה כמה ימים לפני התערוכה,
סטודיו תוקן, הביאו והרכיבו. עבודה של אורי דובדבני, אומן צעיר, בוגר בצלל, הייתה לו תערוכת יחיד מדהימה בגלריה ברבור, ובעברו האפל הוא גם היה תלמיד בקוביה, שזה חלק מהכיף גם אצלנו בקוביה, מוסרר לראות תלמידים שבאמת הלכו ופתאום יכולים לחזור אלינו כאומנים, פעילים. אז אורי מציג פה עבודה, הופיאנו, עבודה מאוד תיאטרלית, שעוסקת, כשאני חושב על תיאטרון וקירות, אני חושב על הקיר הרביעי, אשליית הקיר הרביעי של התיאטרון, כן? הקיר שבין המציג לקהל, והרצון, כן, לשבור אותו, את הקיר הזה. אז זו עוד עבודה של אורי, אני כבר אלינה לא לדאוג. עוד עבודות שמופיעות בתערוכה, עבודה של נומי סימנטוב, הכותל, מצד ימין, בעצם עבודת ציור שככה נוספה לתערוכה, כמעט ברגע האחרון, ברגע שגיליתי את העבודה של נומי וניהלנו דיאלוג על העבודות האלה של המסדרה שנקראת המקומות הקדושים, אז הבנתי שאנחנו חייבים איזשהו סוג של כותל בתערוכה, ובאמת אצלה הכותל הוא נהיה מין איזה כמעט כמו פיסת אור כזאת, מאוד עדינה, מדיטטיבית. ומצד שמאל, דוגמה לאחת משלוש העבודות שמוצגות בגלריה של עמי רביב, גם כן, נכון, היה פה בסדנאות. עמי היקר, עוד סוג של דיבור על ציור לצורך העניין, ציור תבלית, ציור שעוסק בגוף, בפציעה של גוף, בהשחטה של גוף, במרקמים. אוקיי, אני אראה את זה, יאללה, נסיים, רגע, מה יש לי אחרי זה, בואו נראה. אוקיי, אני כבר אחזור לוידאו אחרון, פה אנחנו רואים בעצם את יואב פרי, המעצב, אמרתי לכם, זה קצת נהיה מעבר, סימביוטי, מצד ימין בעצם מרסס את הכותרת של התערוכה על הקיר, כאמרנו, אם לדבר על הקיר אז כבר בריסוס, ומצד שמאל זה הקטלוג שהראיתי קודם, וואו, טוב, זה בטח לא נגיע, נראה לי שבזה נסיים, אני אראה רק את העבודת וידאו של יואב, שהיא מוצגת, זה קצר, בזה נסיים אני חושב, היא מוצגת מבעד לחור עינית בקיר, בעצם לקחנו נישה טבעית שיש לנו בגלריה, סגרנו אותה כקיר מושלם עד כמה שניתן, היה מושלם לפחות פתיחה עכשיו דורש כל פעם שיפוצים, ובתוכה יושבת עינית שבתוכה רואים את הדבר הבא, ואתם תשמעו ואנחנו לא, אז אני... את עשית הסאונד, רחלי תעשה את הסאונד פה בגלריה. רגע, עכשיו אני צריך להחזיר את הסאונד, נראה. לא, יאללה, אלינה רק תענייני לי כששומעים, אם שומעים. זה בסדר, תתחיל, אני מאמינה בך. אוקיי, אז זה לופ כזה עכשיו, אתם צריכים לבוא לגלריה ולראות אותו מתגלה מבעד לעינית של קיר. והעבודה הזו, זה בעצם פעם ראשונה שאוהב גם מציג, עבודה פלסטית לצורך העניין בגלריה, זו עבודה שראיתי בתערוכה שעושה כמחווה לסיפור פשוט של עגנון, שם הוציא כל מיני אובייקטים ואלמנטים, ובין השם... בתוך חנות ספרים, בין הספרים, היה את העינית הזו, והסתכלת וראית, ושמעת את הבושה, בושה, בושה, והבושה הזאת נשארה איתי מאז. ומבחינתי בתערוכה היא סוג של קצה של התבוננות דרך הקיר לאיזשהו מקום אולי אפל יותר, לאיזשהו מקום של לתוך עצמך, כן? לתוך איזה מין... לא יודע, מעמקים פסיכולוגיים כאלה, ומה מתגלה מעבר לקיר, זאת אומרת, מה, כן, הסכנה שעורבת אולי מעבר לקיר, החשיפה לזה, לאותה בושה, לאותו איזשהו סוג של, לא יודע, איך נקרא לזה? מה? תת מודע. טוב, טוב, תת מודע. אז יפה, אני חושב שזהו. עכשיו נורא מעניין אותי מה היה לי בהמשך, וואו. אז אני רק אגיד כמה מילים לסיכום, ואז אני לא יודע אם אלינה, אם אפשר לשאול שאלות, ואם מישהו רוצה לשאול שאלות. אפשר לשאול שאלות. מי שבזום וקצת חושש לדבר בקול רם, הוא יכול לכתוב, ואני אעביר לדן כמובן. אוקיי, ואני עושה סטופ שייר, בסדר?
נכון? כן. אפשר לעשות סטופ שייר? אוקיי. אני, זהו, כאילו יש לי כל מיני סיכומים וזה, אבל אנחנו לא נגיע אליהם. אני רק אגיד בעוד כמה מילים שיש עוד פורמט שככה יישמנו בקוביה בשנים האחרונות שאנחנו קוראים לו חדר זוגי. זה מין פורמט לזוג אומנים שאנחנו עושים לו כל קורא, כל קיץ. הוא יותר באמת פורמט ניסיוני כזה של שיתוף פעולה, שקורא לשיתופי פעולה בין, כל פעם בין שני אומנים, לפעמים אומנים מתחומים שונים, והרבה דברים מעניינים קרו מתוך הפורמט הזה, מתוך ההגדרה הזו. החדר הזוגי הוא בעצם אותו חדר פרויקטים במעלה הגלריה, ומתוך באמת הפורמט הזה נולדו המון שיתופי פעולה מעניינים. אחד מהם עכשיו עדיין בהתהוות, חדר זוגי הרביעי במספר, אנחנו משתפים פעולה גם עם גלריה בטא, גם גלריה עירונית אחות שלנו, ובעצם הפעם, פעם ראשונה שלנו שני זוגות אמנים, זוג אצלנו, זוג בבטא, ובעצם ייצאו בתחילת ינואר שתי תערוכות במקביל. זהו פרויקט שגם זכה לתמיכה של מפעל הפיס, שזה גם כן נחמד לתוכנית שהות. אז זהו נראה לי. אוקיי. אז אם מישהו רוצה לשאול משהו בכיף, ואם לא, אז לא צריך, או סתם מחשבות, לא לשאול, לשתף בזה מחשבה, אז יהיה נחמד. אוקיי. טוב. יהודית תמיד, כן, יהודית, מה? יהודית מצילה את המצב. אבל אני לא שומע כלום, אני לא יודע מה קורה פה עם השר. יהודית, את צריכה לפתוח את הרמקול. יש כן שאלה, אולי מעט על השימוש במוזיקה ותערוכות, מעט דרור בר יוסף. דרור, למה אתה מתחכם? על השימוש במוזיקה בתערוכות. תראה, בתערוכה הזו, בלדבר אל הקיר, אתה ביקרת לדעת, נכון? ביקרת, אז יש באמת עבודות, יש עבודות סאונד, חלקם נשמעות באוזניות, חלקם כן נשמעות בחלל. זאת אומרת, הקיר של אורלי מדבר, ויש את הבושה ששומעים אותה בוקעת, ויש את השירה האיזופוליפונית האלבנית שבוקעת מהסרט של אפי ואמיר, ויחד הדברים האלה מייצרים איזשהו, בעיניי, בשאיפה, איזשהו קצב גם מוזיקלי בחלל. ומבחינתי, זאת אומרת, מבחינתי זה פשוט חלק מאותה חוויה, חלק מאותה, מבחינתי השאיפה היא שכניסה לתערוכה תהיה חוויה עד כמה שניתן, מגבלות האפשר, בטח מגבלות עם גלריה שממוקמת בלב בית ספר לאמנות, שיש בו הרבה תנועה ושיעורים, שתהיה חוויה טוטלית עד כמה שאפשר, זאת אומרת שפועלת על כל החושים. בטח בתערוכה שבאמת משלבת מדיומים. הייתה לי פה לפני זה שיחה עם גבי קלזמר וביקור בסטודיו, וגם גבי דיבר על הדבר הזה של גם בתערוכת ציור, הרצון שתהיה באמת איזשהו סוג של חוויה, אתה נכנס ושמשהו קודם כל יכה בך לפני ההסברים ולפני, קודם כל לתחושתית שמשהו יפעל. ואני חושב שהמוזיקה היא לוקחת חלק בדבר הזה. זהו, אני לא אפרט ספציפית כאן, אבל אני מקווה, דרור, שזה נתן משהו. עוד מישהו משהו? יהודית כתבה לך. יהודית. רוצה לקרוא בקורן? יהודית רק כתבה משהו נחמד, פשוט. תודה, יהודית. כן, תודה. אז אני רק אולי, טוב, אני רק אגיד, אוקיי. כן. אני, כן, רק התשובה, לא תשובה ליהודית כי לא שאלת שאלה, אבל באמת המקום הזה שאלת אותי על המונומנטים, אמרת לי עוד לפני ההרצאה והברוטליזם וכולי וכולי, אני חושב שאני מאוד אוהב לעבוד, אני חושב ש מעניין אותי לעבוד על הטווח הזה, שבין המאיים אולי והגדול והאטום, לבין הכי, את יודעת, הכי,
הכי, איך לקרוא לזה? דק, דק, תודה. דק, פנימי, אישי. אני חושב שאני אוהב לפתוח את הטווח הזה. כן, כמו יהודית, לפתוח טווח בציור בין גדול לקטן, בין, לא יודע מה, צבעוני למונוכרומטי, משיכות קטנות, משיכות גדולות. אני חושב שבתערוכות מסוג כזה, בטח תערוכה קבוצתית כזו, אני חושב שיש לי איזושהי שאיפה לייצר איזשהו טווח בין האינטימי יותר לצורך העניין לציבורי יותר, בין המאיים יותר לבין המכיל יותר, נניח. כמו שנכון, נוצרים אומרים, נכון? צוחקים על זה, הבן לבן, נכון? כתוב בכל קטלוג, הבן לבן. נע בן לבן. נכון, התרנגול היה חלק הדק. והמאיים גם יחד. טוב, זהו בגדול. אני חושב שאפשר call it a day, נכון? אז אני רוצה להודות גם לחמודות ולחמודים שהיו פה. היה לי כיף שהייתם וחייכתם אליי. לא הרגשתי לבד, וגם להודות לסדנאות אומנים, לאלינה, לאמוס, ללי, לאלקסי, לכל החמודים והחמודות שם. להודות לצוות צוות הקובייה שהביאני עד הלום, שבזכותם מי אני מה אני. ולכולכם, לכל מי שצפה כאן, סימה ולשאר החבר'ה, יהודית, שאני מכיר, וגם אלו שאני לא מכיר. ויאללה. יאללה. טוב, תודה רבה לכולם.